על עליית רמה בטיר 2, שכחתי. צריך להיות לך ב-Roll 20, Rewards, או Renown Rewards, או Gold by Level, או משהו כזה. אה, אוקיי, אתה יודע? שכחתי להתקן את הכסף. תודה. אז בוא נבדוק אם באמת שכחתי להתקן. שימוש בכסף? ושכחתי להתקן... אני צריך באיזשהו שלב לקנות פול פלייטס. אחד הגופות של הייצור... אה, נכון, רגע. כן. חור כל כך מטיפה. אבל היי, לא בזבזתי יותר מדי זהב עד עכשיו. ואחרי ההרפתקה הזו נהיה עם רמה אחת בדיוויין סול. אוקיי. אני חוקה לקחת שלוש רמות שם ואז להמשיך עם ברד. טוב, אז מי יש לנו כאן? אותה קבוצה מקודם? פחות או יותר. לא, נראה לי נשחק עם לאו במקום יותר. שחר אמור לחזור, למה הוא התנתק באמת? הוא כנראה נפל לו הדיסקורד. טוב, אז אני צריך לקחת את לאו למפה. כמובן, תשכחו, היה לכם לונג רסט, עליתם למעלה, עשיתם סידורים, אתם רוצים לקנות דברים. כן, אני רוצה לדעת איזה דמויות יש כדי שאני אדע למי אני מביא עוד אקסטרה הלף עם אייד. גם חשוב. תן לי שתי דקות לבחור איזה דמות ואני אגיד לך. תביא את סקרון, יואל, שנינו נטיל אייד על כל הקבוצה ביחד. א', לא, אני אגיד לך למה, כי אני מעלה אותם במקביל. את סקרול ואת ריין, אז זה שאלה עלה עכשיו, זה אומר שהוא יוצא להפסקה ואז אני מביא את השני. בשביל לא לעשות flow progress, כי זה מטופש. תעשו איזה progress שבא לכם, אין לי גם בעיה שתחליפו דמויות, אני רק מבקש שתעשו את זה בין משלחות. זאת אומרת, אם אתם בתוך המבוך, אל תלכו להתקע בברוביה עכשיו חודש. זה היה... הפתעה, כי אנחנו לא מכירים את הדבר הזה מספיק. רובנו לפחות. זאת אומרת שבגלל זה, כי כאילו ההרפתקה הבאה, אני לא יודע איפה היא תהיה, אז כאילו, אבל אני כנראה אלך איתה עם דרייק. אז אגב, תעדכן... בגלל זה עכשיו אני הולך עם לאו, ככה שזה כאילו יהיה מתאים. אז ברול 20 תעדכן את הדיספליינים. אוקיי. Incoming rain. אוקיי, אז אני מעיף גם את סקרול ואת החברים שלו, אוקיי. סקרול והחברים שלו, אבל עכשיו אתה צריך להכין את העכביש ואת ה... לא, הוא פה. העכביש והאריה כבר פה? כן. העכביש והאריה? ה-Wild Shape בעיקרון. יש לו ספרייה של Wild Shape, אם הוא צריך יותר, שידבר איתי. מקביש אריה והון הבגדים. זה הסיבה לצורת הדיבור. פאנס אבריוויר. יס. איפה עידן? נכון, קניתי לנער יש שריון. אנחנו די מחכים לעידן. בוא בזמן שמחכים לעידן, אני אסדר את ה... בעיקרון גם מחכים ששחר יחזור מהליטוק שלו. אני אכוון את האוברליי לארבעה שחקנים, כי משום מה הוא נדפק לי. שלח הודעה לשחר, נשאל מה קרה למחשב. למה, חמש שחקנים, לא? שחר בעיקרון אמור להיות פה, אבל הוא התנתק מהדיסקורד, אז נשלח לו הודעה. וואלה, נכון, הוא גם צריך להיות פה. אוקיי, לא רואים שהוא מנותק. הנה, זה הוא. בוא נשאל אותו אם הוא חוזר. של ריין הוא 16, אוקיי. אתה עם שניהם אותו דבר, שניהם מבוססים על ויזדם. רגע, גם ריין הוא קצת קלריק, לא? ריין הוא לבל אחד קלריק. כן. טוב, שחר מעדכן שבאמת קרס לו הדיסקורד ושהוא מתחבר מחדש רק שזה טיפה איתי. נהדר.
רן, שבוע הבא מה התוכניות? כי אני מנסה להקים קבוצה שעושה ליגה במקביל באותו שבוע, ואני לא רוצה שנתנגש בימים. אני בדרך כלל עושה זה בראשון ושני, השבוע אני לא יכול בשני, יש כנס שאני הולך אליו. כי זה פחות, תכלס, כי זה פחות מתי שאנשים זמינים, אני יכול גם להיות זמין בשאר ימי השבוע, לפחות כל עוד אני לא עובד. לא, אולי סוף שבוע הבא אני מתחיל את The Lost Mind of Fandalin. האם אני יכול אולי להציע לך לחכות עם זה? ואגב, אם אתה יכול שאתה תהיה יותר בקז המצלמה, או המצלמה תהיה יותר עליך, או משהו כזה, אני אשמח. אני מציע לך לחכות עם זה, כי עוד מעט יוצא ה-D&D Essentials Kit, וכשאני אומר עוד מעט זה כנראה שבועות בודדים, ואז ה-Essentials Kit זה סוג של, מה קרה? אוקיי. זה סוג של גרסת סטארטר סט אלטרנטיבית. אוקיי. שהיא בנויה קצת אחרת מלוס פנדלבר. אין שם דמויות מוכנות, בדיוק הכריזו על זה בשידור של The Descent. אין דמויות מוכנות, יש לך מדריך מקוצר ופשוט יותר לבניית דמויות. יש לך hirelings, שאתה יכול לקחת עם הדמויות שלך אם אתה משחק עם רק בן אדם אחד או שניים. ויש עבודה חדשה, שהיא מדרגה 1 עד 6. והיא סוג של במקביל ליד ואחרי פנדלין ופנדלבר. אז הנה. כאחד הבעיות זה שבלבל 4 הם אמורים לצאת מפנדלין, כי זה 1 עד 4, והם עוד לא הגיעו לאמצע הפרקה. לפי ה-ITP, ה-ICP וכל אלה. לפי הרצף של פנדלבר, הם אמורים לסיים בפנדלין לעלות דרגה 2, ואז לפתוח את הספיידרס, את כל פנדלין. לסיים את פנדלין לעלות דרגה 3, לפתוח את הספיידרס ווב, לסיים את הספיידרס ווב לעלות דרגה 4, ואז להגיע למחנה, למערה, לסיים את המערה, לעלות דרגה 5, ומוכנים להרפתקות טיר 2. אוקיי, נראה מה אני אעשה עם זה. יש לי 7 מקומות ו9 אנשים שרוצים להגיע. אני אעשה קבוצה של 9 ו... דיפס! בדיסקורד עדיין לוקח למלא זמן לעלות במחשב, אבל בינתיים אני שומע אתכם דרך הפלאפון. כן, אני חסר למקום. כן. אוקיי. לצערנו רבע שעה לפני... בואו ננסה להתחיל את מה שזה לוגיסטיק, כי הוא יכול להתקע עם בעלת הדירה שלו הרבה זמן. סוף סוף המנורה שלי החליטה להידלק. אוקיי, אז כולם תגלגלו אינסייט או אינבסטיגיישן? אבל שהכלב... אינסייט זה טוב אצלי. יפה. בוא נשלוף את הסיקרטס דק. השאלה היא גם, האם דירק גם מקבל אחד? תמתינו רגע, זה כולנו או ששחר רוצה גם? אני עכשיו מגלגל. וואי, אני שונא את הלפטופ הזה. זה קורה לכולנו. כן, לא, זה פשוט, כרגע אני לא בבית, אני בבית של ההורים, אז אני מהלפטופ המאפן. כן, יכול להיות שזה גורם לך גם לגלגולים גרועים. אוקיי. אם אתה משחק עם ריין, בבקשה תשנה את הדיספליי ניים, יואל. ובזמן שאתה עושה את זה, אז דירק ישלוף קלף. ואני אכתוב לשולחן. שלוף אחד. רק אחד. רק אחד. אני יודע איך הדקס פועלים, יצרתי כמה כאלה בעבר. הדקס פועלים בצורה מאוד פשוטה. לאט. אני יודע, יצרתי כמה פעמים בעבר. אני יודע איך הם פועלים. הם פועלים לאט. לא, לא בהכרח לאט, הם פועלים סבבה לגמרי. אוקיי, Emerald Blade. Waterdeep was erected atop the bones of a dwarven kingdom built on the dust of a much older elven kingdom. Oh, קצת לור, זה יפה. It is said that a relic of the elves still waits to be found in Undermountain, a magic sword so sharp that its edge can slice through stone.
many adventurers have vanished during their hunt for the weapon, which, it is said, the elves blessed with the heart of a warrior and the soul of a poet. עכשיו, אם... האם סקימית אוף ספיד? אם זה magical emerald sword, עם כל הרפרנסים שיש ב-D&D באופן כללי, אני תוהה אם זה רפרנס לרפסודי. לא, הוא אמור להיות בצד השני של פירון כרגע. מי? החרב. החרב? איזה חרב? יש חרב, דמרלד, לא משנה, יש חרב, אני חושב שזה החרב הזאת, היא אפיק ופן, והוא אמור להיות בצד השני של פירון, אז זה לא אמור להיות. אני חושב שאני יודע על איזה חרב מתכוונים, לא קראתי עד שם עדיין, אבל זה חלק מאוד מדובר עליו במבוך, וזה לא משהו שכתוב בחוקים, עד כמה שאני יודע, זה לא... זה לא מג'יק אייטם מיוחד, זה כבר קבוע. אז מה זה? בכל מקרה, ריין, גם, לשלוף קלף אחד. אוקיי, תראה לנו. אתה מושך את זה, אתה פותח אותו ומושך אותו לשולחן. אחלה. Trobriand's army. Trobriand was one of Halaster's most promising and demented apprentices. Fascinated by the machines, he carved out a level of the Mad Mage's dungeons for himself and set to work building an army of constructs there. It is said that Trobriand controls his creations with a metal ring and that he crafted similar rings of lesser power for his apprentices to protect them but in the event that his constructs went insane. ועכשיו ערן צריך להגדיל את הקלף לגודל של כל האחרים. זה לא עושה את זה אוטומטית. לא. דרך אגב, במשחקים אחרים שהם לא מלאים במפות כל כך מגוחכות, הדקס פועלים בצורה הרבה יותר מהירה ונוחה. אני אגיד לך שהמפות של אנדר מאונטן הן מורכבות וגדולות, אבל המפות הספציפיות של של רול 20 מחולקות בכוונה, ועדיין, ואני משתמש במפות מיוחדות שנוצרו במיוחד בשביל צבע וקצת יותר פרטים, והן חתיכה אחת, אז זה אולי מסביר למה זה כל כך כבד. anyway, איפה היינו? אי שם, תחת לקשת, עמוק באדם. היינו בחדר של הבחורה ההיא, שזו always fun. קלריק דורגר. בפעם האחרונה סיימנו בחדר, אחרי שבזזנו את החדר של הפריסטס. וציירתם על הקופסה של השטויות. כן, ו... לא שאני יודע את זה, אני לא הייתי שם. ודירק רצה להראות לכם איפה הוא מצא מקום שכנראה יש שם דברים ששווה לבזוז. נכון. אוקיי, אז אתם חוזרים חזרה ויורדים למקום בטוח בתחילת שלב 3. לאן אתם הולכים? קדימה, בואו נלך. יש לי דארק ויז'ן, רן. יש לך דארק ויז'ן. כולל דארק ויז'ן. זה אמור להיות עם דארק ויז'ן. אוקיי, סבבה, פשוט זה נראה... כאילו, אני רואה יותר מעצמי, אבל זה נראה כאילו אני מואר. כן, שמה לך אור כדי להגדיר את הדארק ויז'ן. אתה קצת מואר. בואו לקטקומבות. בואו לקטקומבות, אנשים. אוקיי. נראה לי. I will give you a spider שהוא שקוף. ואז אני לא יעלה על אנשים. או. הקטקומבות זה פה בצד, כן. אמורים לשמוע משהו עכשיו. כן, זה חלש. זה חלש, זה בסדר. תמשיכו. אתם באים למטה? מה? בואו. בדרך אגב, דירק על הדרך, בזמן שהולכים, מטיל איד על עצמו, על לאו ועל ריין.
תזכיר לי מה זה? פלוס 5 למקס HP. אתם אחראים לזכור את זה. הקביש שקוף. בדיסקורד שלחתי לך קביש שקוף. וכמובן אתה לא מתחיל פצוע, אתה מתחיל לראות פצוע. אני מעדיף להשתמש בדברים הקיימים. יאללה, בואו. אז אני הקביש, דרך אגב. אז כך, אז שים את הקביש לך. יש לך קביש, תרגיש חופשי להשתמש בו. אוקיי. כן, אתה תשאיר את עצמך בכניסה. כן, זה מה שעשיתי עכשיו, רק אני צריך פינג למצוא את כולם בשביל לא לזרוק את עצמי בתוך איזה חדר, עוד בלם. פשוט שים את עצמך ליד הדמות הרגילה ותתחיל משם. anyway, ברוכים הבאים לקטקומבות, למי שעוד לא היה שם, לקחתי את הדף הלא נכון, זה הדף הנכון. אוקיי. כן, זה רק כאילו שלחת עלינו דרקון פתאום. זה התמונה שאני רואה. זה דוב, זה לא הכביש. ושמתי עוד אחד ואין לי שליטה על אף אחד מהם. אוקיי, חכה שנייה. הנה, על הכביש יש לי... נכון, לא, רצינו ללכת למקום שדירק ראה שיש דברים לשדוד בו. רק אם תהפוך אותו ללאב... אוקיי, אין לי מושג מאיפה הבאת את זה, אבל זה, רגע, זה אמור לעבוד, זה אמור לתת לך שם נכון. Supposed to work. הוא עובד, אני יכול לשלוט עליו, אבל הוא לא בגודל הנכון. למה הוא לא בגודל הנכון? Nobody knows. הוא לארג', לא? כן, אני ישיר אותו שמאל. רגע, אז אתה בחרת הכביש? כן, כן. אוקיי, למה הוא שמאל? I know. אז תשנה, טוב, אין לי מושג למה אתה עושה דברים מוזרים. אוקיי, the catacombs. בלה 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 בלה. כן, זה פשוט... עמוד, פשוט איילס כמו סופרמרקט, רק של סרקופגים מאבן. קרות, תראה אם אתה רוצה משהו מעניין פה. אני הולך לשמור על הכניסה שהוא ישם יש את האנשים המסוכנים שאנחנו רוצים להוריד. טוב, אני אשים את... קפצתי לעצמי את המסך לקצה המבוך בטעות. אוקיי, מירקוז. למה זה כל כך קטעית? תודה. אני עוקב אחרי הפלדין רק מהתקרה. אז תסמן, לא יודע. כן, אני אמצא איזה סימון הגיוני. כן. רגע, אני חושב... וואו, נראה לי שזה הפעם הראשונה שכולנו הולכים בחושך. רגע, איך ליאו רואה? יש לי גוגלס אוף נייט. יש לו גוגלס אוף נייט. גוגלס אוף נייט, מהשם. אוקיי, אם... לאו, אתה שומע? אתה רואה פה למטה? כן. אם אתה ממשיך למטה, יש שבט של יצורים שבטיים, מטומטמים בשם קוואגוף. אוקיי. והם מאוד טריטוריאליים ולא אינטליגנטיים. כנראה נרצה להיפטר מהם ולקחת, ולהיכנס ל... חדרים שיש אחריהם כדי להוציא את מה שבא לנו לכאן, בשבילו. אתה יודע שיש שם משהו או שסתם מנחש? אני די יודע שיש שם משהו, כי הוצאתי את המידע הזה מהיצורים, מהאלפים האפלים שראינו קודם, מהדראוס. אוקיי, אוקיי, אז בוא נלך. רגע, לא, נחכה לאחרים, בוא בינתיים נראה, אני די מסתכל בחלק הקרוב. קיירו נעלם. מה אני רואה פה, אירן? מה אתה רואה שם? את זה? כן, אתה רואה זוג טרוגלודיטים שמתחבר לו בפינה וחופר בגופה. אז אני חשבתי שזה יותר מעניין מזוג. אז אני מתקרב אליהם וצורח עליהם מנסה... ברגע שאתה מתקרב הם מסתכלים עליך במבט של... אני לא יודע אם אתה מתכוון לעשות, אבל תעשה את זה לא פה. אני מנסה להפחיל אותם בצרחה. גלגל אינטימידיישן. אוקיי.
איתך אתה לא אוהב שמגלגלים לפני, אז אני אומר לך. אוקיי. חכה שנייה. הכביש מעליך מתחיל להתפקע בצחוק. אחד מהם צורח עליך בחזרה, אבל זה נשמע דרך על השלוש. אני מתקרב להסתכל מה זה הגופה שהם חופרים בה. אוקיי, עצור רגע. דבר ראשון, נכון, אתה לא היית שם באותו זמן. אוקיי, אתה מתקרב ואתה רואה מה שנראה כמו שעריות של גופה אנושית, וקצת קשה לראות יותר מזה כי הם די אכלו את מה שנשאר שם, וברגע שאתה מתקרב, הם שניהם נותנים חביס. וגלגלו זמן. איזה חמוד שהם ניסו. הבעיות של מולטי קלאסס עם ספיידרס וודיטרים. זה לא מולטי קלאס, זה מולטי קלאסס. רגע, אז יש לך מולטי קריצ'רס. יש לך להקביש? סביר נניח, אני שנייה מחפש. דק שלו פי 3. נראה לי זה הדק של אתה. אין לו פלוסים לשום דבר אחר. כן. דקס. למה אתם, מה התגובה שלהם כשהם נושכים ונושכים ונתקעות להם השיניים? למה אני באדוונטג' נורמל? אוקיי. אתה אמור להיות בנורמל, ואתה אמור גם to show ו-add dex tiebreaker. למה הוא לא עושה את זה? אני לא יודע. הדקס שלך הוא 3. כן. גם ככה אף אחד לא גלגל 12 עכשיו. אוקיי. לאו, אתה ראית אותם שני יצורים שנראים... רגע. ככה, ראית אותם כבר. דירק התקרב אליהם והם שניהם נגסו בו. לא בהצלחה יתרה. כן, הבנתי. הם מזכירים בליזרד פולק. נכון, אבל אנחנו יודעים שהם לא אינטליגנטים. טוב, לאור מתקרב כאילו כמה צעדים, שולף את השוט ומצליף באחד העליון יותר. אחד ושתיים. אחד ושתיים. הוא לא אוהב אותך עכשיו מאוד. בסדר. זהו. אז הבחורצ'יק יבוא אליך ונסה לנשוך אותך. הוואם. יש לו מקום לעבור שם באמת? כן, יש לו מקום לעבור. רגע. לא, אוקיי. קלוז הקריטי עובד, מפתיע שהקריטי עובד. כן, טוב, אז 9. איפה סקרול שצריך אותו? למעלה ביונינג פוט, אתה נוכל ארוחת ערב. קיירו, אתה שמעת את הנגיסות ואת השליפת נשקים. אוקיי, אז בוא נלך ונצטרף לקרב. אני חושב שאני יכול להתקדם מספיק. כן, נראה לי עד לכאן זה בסדר. 6 משבצות אמרנו, נכון? כן. אוקיי. עכשיו מכאן אני יכול לראות עליהם, נכון? כן, הכביש לא מפריע לך. אוקיי. לא, הכביש על התקרה. אוקיי. הכביש על התקרה מעל הפלדים. אוקיי, ועליו אני גם יכול? או שעליו זה כבר... לא, זה כבר לעבור דרך שני אנשים. זאת אומרת, אתה יכול, אבל זה קשה. הבנתי. טוב, נו, מינימום נפגע בהם, מה אכפת לי סתם. אני פשוט... כן, זה נפגע בנו. זאת החלטה נהדרת להפוך להכביש בשלב... בקומה של הדראו. במיוחד שיש לי דראו, משהו שנראה כמו דראו שרוכב עליי לפעמים, אז... אוקיי, סבבה, אז אני פשוט אראה שני אלדריץ' בלאסט על אחד. שמה, אני חושב שאחד יספיק. כן, אני צודק.
הוא פשוט ככה... יאללה, אבל אתה יודע, לא היה לי מה לעשות עם השני, אז יאללה. שפלחץ. היית יכול לנסות אולי לפגוע בשני. היית יכול לנסות לפגוע בשני, אבל יאללה, נזרום. אתה יודע, משחקית, אני לא רוצה כאילו לפגוע בכם. זה לא אמור לפגוע בנו, זה אמור להביא להם אף קאבר בשביל יצור אחד, שני יצורים, זה לא משנה. בסדר, משחקים, משחקים. יאללה, תורכם. רין עקרונית נמצא פה, כי הוא עוקב אחרי הפלדין. מה גובה תקרה? אני חושב שצריך לדעת אם יש לי... 20 פיט. 20 פיט אני... אתה יוג' עם... כן. לא, הוא לארג'. הוא לארג'. הוא לארג', לא יוג', נו, כן. אני מתקדם קצת, ונושך אותו. אני חושב שאני כן אקבע שבגלל שהתקרה 20 פיט ואתה רק גודל של 10, אתה כן צריך לרדת קצת. בכל מקרה אתה תהיה בטווח מלא איתו. לא ריץ' 10, אין לו ריץ' 10. אוקיי, אז אני יורד על הקיר בשביל לא להפריע לאף אחד, ואז נושך אותו עם 10 ולא פוגע. אתה נושך אותו עם 10 וזה אכן לא פוגע. אגב, הוא לא משחק איתנו יותר. אז טוגלו ינסה לנשוח את העכביש. רונה, פעם ראשונה שהקריטים לא עלה. מה זה, כן? מה, למה כל הקריטים על אחרים פתאום? תשמע, הם אולי טיפשים, הם אולי טיפשים, אבל הם מבינים שקופסת מתכת קשה לנשוח, וקופסת עצם קשה לנשוח, אבל שריר חיצוני של העכביש הוא קצת יותר רגיש. אז 2 פלוס פירסינג ועוד 3 ו... 10 לא פוגע. גם 14 לא. אז אני ב... 8 נזק, אוקיי. כן. דירק. אתה רוצה ש... שנייה. סך הכל 15? זה רק סך הכל 15, אוקיי. יש לי אדוונטג' שאתה מביא לי את האלבן הקורסי לראשון? לא, אחד זה פוגע. אחד זה... ממש אני מביא! אני גלגלתי 3 בקוביה. אחד זה פוגע. אוקיי, לאו. לאו, וואו. טוב, אני אלך לפה ו... אני אנסה לראות עליו עם חץ וקשת. אוקיי. לא. לפחות יש לו אקסטרה אטאק. רק אמי שעושה לך. זה כן. טוב, זה היה חימום טוב להיום. התחלה מעניינת. אני תופס אותו ומתחיל לעטוף אותו בקורי הכביש. אוקיי, בזמן שהוא עושה זה, מה אחרים עושים? אני בודק את הגופה, כאילו. כן, דירק אומר, אני הולך עם נער שנייה לראות אם הוא מריח משהו בהמשך. גלגל מדיסין. מי? חכה רגע עם התקדמות שלך. שנייה. אוקיי, למען האמת רציתי לשים את ה-DC הזה של 18, כי זה נהיה יותר קשה. אבל עברת את זה, אז דבר ראשון אתה רואה שיש בו הרבה סימני נשיכות. דבר, הבן אדם הזה, מי שהוא היה מת כבר כמה זמן, ממה שנשאר מהפרצוף שלו אתה יכול לראות שהמוות שלו היה מזוויע במיוחד, והנשיכות הן לאחרונה מהטרוגלודיטים, אבל אתה כן מזהה שיש בו חפירות מבפנים, כאילו משהו בתוכו אכל את דרכו החוצה, כנראה תוך כדי שהוא היה בחיים. אוקיי, אני מודיע לשאר חברי הקבוצה שמצאנו שזה זה, וזהו. אוקיי, אין לו חפצים או משהו, נכון? אני מתחיל לחפש סימנים על הרצפה של חומצה שמעכל את הכל, אולי יריות של שוטגנים שהיו בו ו... על מה אתה מדבר? כאילו חומצה... אליאן, אליאן. לא. אתה לא רואה שום נוזל לבן ו... או, כן. כנראה שמשהו דגר בתוכו ואכל אותו מבפנים ויצא החוצה.
קארו, עם היכולות המיוחדות שלך, קארו, שחיפשת מקודם בקטקומבות, מצאת משהו או שבאת באמצע החיפוש אלינו? צריך להגיד לך ש... צריך להתקן אותך שבעקבות האירועים האחרונים אני החלטתי לוותר על חלק מהיכולות של זיהוי קסם לטובת יכולות הגנתיות. זה לא שאני לא סומך על הקבוצה, אני פשוט אז לא... אז למה לא אמרת לי כשהיינו בחוץ? הייתי לוקח את הלחש בעצמי. אני אומר לך. אוקיי, תמשיכו. טוב, בוא נמשיך. קדימה. אז אין לנו דרך לזהות דברים קסומים, מסתבר? רגע, ויתרת על אלדריץ' סייט ולקחת במקום זה מה? במקום זה לקחתי את ה... איך זה נקרא? ארמור אוף שלוס או משהו כזה, משהו שמאפשר לי להטיל מייג' ארמור ב... את וויל. כן, ארמור אוף שלוס, זה מאפשר להטיל מייג' ארמור בפרי אקשן, ככה ו... זה לוקח אקשן? אתה פשוט יכול לעשות את זה כמה שאתה רוצה. זה לוקח אקשן, אתה פשוט יכול לעשות את זה כמה שאתה רוצה בלי סלוט. זה מחזיק 8 שעות, זה לא משנה מתי אתה מטיל את זה. כן, אתה פשוט, מטיל את זה כשנכנס, כשזה נגמר אתה מטיל את זה שוב, זה לא הולך כלום, חוץ מזה. כן, זהו, בגלל זה אני לקחתי את זה, וכשעליתי לרמה 8 גם העליתי אחד לקריזמה ואחד לדקסטריטי, אז בקיצור עכשיו הרמה אוף קלאס שלי זה 18, כי גם יש לי בריסרס אוף דיפנס. מאיפה הבאת בריסרס אוף דיפנס? זה בהרפתקה שעידן הביאה לכולנו את האפשרות לקנות את הבריסר אוף דיפנס. אוקיי. אני חושב שאני יכול להרפתקה גם כדי להשיג את זה ללאו. יפה לכם, שנייה, משום מה ה-HP וה-AC שלך לא מכוונים. אילם, אייד. הבאתי לך אייד. תגיד, כמה? אמרתי, 5 למקס HP. אין לי סלוט יותר גבוה מזה. אני פלדין. That's not good enough. כן. לפלדין אין ברירה. הוא פלדין לכל החיים. רגע, אז יש לך, מייג' ארמור 13, דקסטריטי 3 זה 16, ואז בריסר דיפנס זה 18. סבבה. אתה חתיכת וורלוק משוריין. כן, אני נמאס לי שפוגעים בי, באחרים לא. ו... אל תדאג, עכשיו הוא הקריטי, יעברו גם אליך. כן. כן, כי אירן החליט לא לפגוע בי עם כולם. אוקיי, מה אתה רואה? אתה רואה... אני רואה פה עצמות. אתה רואה משהו שנראה כמו שאר, כמו כניסה למערה. זה נראה כמו... תגידו, זה לא המערה שניסינו לברוח ממנה? יש פה מערה, ויש פה מפוזרים פה עצמות וסלעים. הקביש פעמים ידיים כזה, אבל בגלל שהפוך הזה נראה ממש מוזר, כאלה לא. קיירו, אתה לא הסתכלת במערה הזאת וכאילו אמרת שאין פה כלום? רק כשנכנסנו למקום הזה. נער, תריח. גלגל, גלגל פרספשן. הוא מדווח לך שהכל פה מריח כמו מוות ישן. אוקיי. קיירו, אתה מקדם את זה? אתה יכול לסדר עוד פעם את הטוקן שלי? כי אני עוד פעם מחוץ ל... אתה יודע מה? הכביש בא, שם את הזרוע שלו לתוך התיק של דירק, וגונב לו את האוקף, ומלביש אותו, ותופס את קיירו, מדביק את קיירו לאוקף, ועכשיו קיירו קשור לאוקף של... תגידו, אני היחיד ששמר אותו מקוטע? לא, אתה לא. לא, אתה לא. בכל מקרה, נראה כאילו מי שהיה כאן מת ממזמן, בוא נראה מה נשאר. קיירו, אתה עם ה... אתה שומע? שומעים אותי בכלל? כן. אין כלום בפנים. אני די בטוח שוויתרנו על המקום. חכה רגע, ברגע ש... ברגע שהדירק מסתובב לצאת, פחות או יותר בשנייה שהוא... מסובב את הגב שלו, מסתכל עליכם ומצהיר את מה שהוא מצא, הסלע שלידו פשוט נפתח ומנקר אותו. אוקיי.
ממש לא אוהב את שם. טוב. מה שבאתי להגיד, שלא שמעו אותי. קיירו, אתה רוצה לשבת על הקביש? איזה באסה שזה המתקפה הראשונה, כי אם זה המתקפה הראשונה אני אשתמש בזה. כן, לא, זה בכוונה בהפתעה, הם גלגלו קריטי בסטלט. וואו. זה אומר שאין לי ריאקשן? לא, אין לך ריאקשן, זה היה ה... אז לא בזבזתי את הסטלט. זה היה הסורפרייז שלהם, ועכשיו אנחנו מגלגלים מזמן. אז לא בזבזתי את הסטלט, זה יופי. וואו, לא, פשוט, לא. אבל שחר, תזכור שהכביש די קדימה. כן, כן, אני מחזיר את עצמי גם אחורה, כי זה מגל... נייס! למה אתה לא מופיע ביוזמה? אתה בטוח שאתה לוחץ על הטוקן כשאתה עושה את זה? אופס. רגע, אני אעשה את זה עוד פעם ואז... למה זה לא עושה את זה? כפירה. אני עושה שוב, אולי זה יכתוב 22 בניסיון השלישי, פעם נספת. אני חושב שהוא לא מזהה את זה כאינישיטיב, הוא מזהה את זה כדקס. אתה לוחץ על אינישיטיב כשאתה עושה את זה? לא, אין לי אינישיטיב בדף הזה. יש לך אינישיטיב בדף הזה. איפה? זה ממש במקביל לארמור קלאס, מרכז הדף. זה בעמוד, זה בעמוד השמאלי ופינה ימנית למעלה. כן, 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 מצאתי, אוקיי, אבל זה אותו אחד. למה מגלגלים כל כך טוב? אני אבקש את ה-22 שלי בכל מקרה. אתה תקבל את ה-22 שלך. וזה 22.16, יש לך 16 דקס. כולם גרגלו? כנראה. אתה רוצה שאני אגלגל לנער? אם אתה מרגיש שאתה חייב. אוקיי, הכביש ראשון. גו הכביש. גו ספיידר. שים לב כשאתה נלחץ בתחום שבו יש לך רק 5 פיט לעבור, you're squeezing the difficult terrain. אוקיי, אז... זאת אומרת, זה יהיה 10, 20, 30, ורק פה אתה חופשי לגמרי. אוקיי. כמה תנועה יש לך ריינג' אטאק? כמה תנועה יש לך כביש? כמה תנועה? 30. אז... לפחות יש לו רגע. בסדר, בסדר. זה אני מחשיב אותו כ-20 פיט, כי זה חצי, נכון? וויביט. זו התגובה שלי. כן, אז וויב לא פוגע בדבר הזה, שדרך אגב... אני רוצה לגלגל אחלה נזק מקודם בתקיפה עליי. יש לי הנדאוט לגריק. רגע, הוא יווני? לא. אני מצטער. הוא אמור להיות הרבה יותר... אתה צריך להסתער. יצורים שלא בנו אותם בשיט. אוקיי, אז תור גריק. גריק מנסה לאכול את הפחית שימורים. נראה לי אחיין של דמיגורגו. לא, הוא איזה תולעת ש... טוב, אז... לא, הוא לא עושה את הביק אם הוא לא מצליח עם הטנטקלס. אוקיי, סבבה. פספנסס. קיירו. אוקיי, יאללה, אני מתקדם. אתה לא קשור לעכביש? זה לפי מה שראית. הם לא סידרו את זה עדיין. עדיין לא הספקתי. אני הולך עדק ואני לא... אז אני אתקדם עוד קצת יותר לכאן. אוקיי, וכרגע אין לי משהו לעשות. דירק. דירק. אולי... אני אפתיע אתכם בזה שפתחתי בטעות את הדף של נער ולא את שלי. תחזיק את שניהם מקופלים או בחלון אחר. לא, לא, החזקתי את שניהם מקופלים אבל אוטומטית לחצתי על X אחרי שהתקנתי את ה-HP. או וואו, אוקיי, אז בוא נגיד ש-25 פוגע ואז בוא נגיד ש... אני מבזבז על זה סמייט. אתה רוצה או לא? תגיד לי עכשיו.
מה אכפת לי? אני שורד מספיק טוב. אוקיי. עוד ראונד שלם של כל החברים שלי תוקפים אותו. אז זה מה שעשית לו. עכשיו... עוד אבן נפתחת ויצור כזה לא יכול להתקדם מספיק, אז הוא פשוט ילך עד לכאן ויעמוד פה. אין להם ריצ'ים הטנטקלס, נכון? לא. They're pathetic CR, wrong CR creatures. טוב, לאו. אני יכול להגיע עד אל ה... זה מאחורי... כי כאילו זה סקוויזינג גם, לא? כי כאילו הקוויש... הקוויש של התקרה, לא? כן, הקוויש תוקף מהתקרה בשביל לא להפריע לכם לזה. סבבה, אוקיי. אז 1, 2, 3, 4, 5 ולאו ינסה לחתוך אותו עם חרב. לא, רגע, שנייה. הטאק שלי כן מג'יקל. זה כן היה מספיק... זה כן היה מספיק בשביל להגיע אליו וכן ננשוך, אז ננסה ננשוך אותו. אני חושב שלא מצליח. לא. אוקיי, עכשיו לאו, תעשה שלך. דרך אגב, ברן, אני מזכיר לך שההתקפות שלי מג'יקה לצורכי רזיסטנס. אוקיי. לא. נניח שזה לא מצליח? לא, זה לא חודר. סבבה, ואז אני אנסה לתת לו מרפק בפרצוף. גם לא עובד. אתה פוגע במקור שלו, זה יותר כואב לך מאשר לו. כן. אבל זה עדיין נזק סבבה לגמרי. כמה שלו שלו? אנחנו עוד ברגעים. אתם יודעים ש-13 לא פוגע. אתם יודעים ש-13 לא פוגע? אתם יודעים ש-13 לא פוגע ו-25 כן. סבבה, patient defense. טווח. אוקיי, עכשיו עוד אבן תזנק עליכם. אני עושה את העבודה שלי, אני היחיד שבטווח. נום. לא, גם אני. אין נום. יואל, אתה איתנו. חידשתי את ה... כן, חידשתי את זה. פשוט בודק משהו תוך כדי. מסתבר שאני צריך להוסיף את הפרופישנסי בונוס שלי לקוד של הפרופישנסי. למה? הרי הדרואיד מוסיף את הבונוס פרופישנס לחיה. אז תעדכן. כן, אני צריך להתקן את זה. פשוט נראה לי מוזר. רגע, כאן פרופיסט שלך 3, נכון? פלוס 3, כן. אז אתה עושה, אז צריך להיות פלוס 6 במקום פלוס 5? כן. חוץ מזה הדמג' גם צריך, לא, דמג' רגיל, נשאר את הדבר. רק פלוס 6, כן. כן, אוקיי. היה לי נמוך מדי. אני אתקדם כי אני יכול. לפה בערך ירד דרך הקיר ואני אתקוף את הפצוע הזה בבית. אוקיי, זה DC, כן, פליז. כן, אוקיי, אז בואו נראה איך הוא עושה קונסייב. שיקשל? וואו, למה? ירד, מה זה? אז חצי מהפויזן, מי פרנד. חצי מהפויזן. סליחה, הוא לא נורא מורשם מהנשיכה שלך, אבל כן, גם חצי מפויזן. סבבה. והוא לא פויזן כי הוא הצליח. ואז בחורצ'יק ינשך אותך בחזרה. קודם נסה לתפוס לך בטנטקרס שלו, ואני חושב שזה לא יעבוד, אז לא משנה. מה שאני עושה, דרם, כן, אני אראה אלריג' בלסט אחד עליו ואחד עליו. בואו נסמן את אחד. כן. שתיים. זה על אחד. ושלוש. וזה על שתיים. אז אחד מחטיא, שתיים פוגע ומעיף אותו לכאן. לפחות עכשיו אנחנו יודעים שזה מעל 13 מתחת ל-22. כן. הטווח יותר קטן. יש. כן. הבקה הראשונה בפטיש לזה שמולי.
למספר 1. סבבה. בוא נראה. אתה פוגע בפטיש, ואתה עושה לו 6 בלודג'נינג דמאז'. אז אני פוגע בו פעם שנייה. זה עוד 8. איך הם עדיין חיים עצורים? זוכרים מה אמרתי פעם קודמת? נו. שאני לא משנה את האנקאונטרס מבחינת ההרכב שלהם. כולם במקס HP. אה, נכון. איבדתי לך עוד פעם? זה פשוט אומר שיקח יותר זמן להרוג אותם. שיהיה להם טיפה את ההזדמנות לעשות משהו. כן, כי כל הזמן אנחנו מחסלים אותם לפני. כן, אנחנו די אופי. אוקיי. דבר בשם עצמך, אני לא אופי, אני עכביש. גריק מספר 2, בא לנסות לאכול את הצו. בהצלחה. 20 פוגע? עשיתי פיישן דיפנס. אז בוא נעשה את זה שוב. האם 15 פוגע? לא. אז לא משנה. לא כתוב לך אייס? כן, כתוב. אבל למה לא? סתם עושה את זה לכם. יותר קל לשאול מלמדות. לא, הוא סתם עושה את זה לכם. לא, אני עושה זה כדי שזה יהיה ברור שאם הראשון לא פוגע, אז כלום. כן. לאור מנסה לחתוך אותו. את מספר 2, כי הוא עושה לתקוף אותו. וזה לא מנומס. זה לא מנומס. נגד קוד הסמוראי. נגד קוד הסמוראי לתקוף אותך. כן. ואני מניח פוגע, ואז לאו מנסה לתת לו נגחה, כי יותר כיף. לתוך המקור. לתוך המקור. והוא מפספס, אני מניח. לא, הוא פוגע. אה, הוא פוגע, אוקיי. אנחנו נותנים את ה-AC שלהם. יפה, סבבה. לא, פחות מיותר. סבבה, סגור. זה, ו-Patient Defense עוד פעם. אוקיי. גריק מספר 3. בוא נגרגל קובייה בשבילו. בוא נראה מה הוא בוחר. הוא רואה שניים מרסקים את החברים שלו. הוא יבחר בלאו. שאלה אחת, מישהו פה עם אור? לא. לא. לי יש אורה. זה דומה אבל לא אותו דבר. כן. אוקיי. לא פוגע. אתה מעניין אותי אם מישהו עושה אור או הגריק יש על דארק ויז'ן או לנו יש דארק ויז'ן. לכולכם יש דארק ויז'ן כמה שאני יודע וכנראה שגם לגריק יש או משהו דומה. תור הכביש. איזה מזגוש שטור לתקוף את הדבר הזה. נושך? אם אני אזוז הוא יתקוף אותי, נכון? כנראה. כנראה. בעיקרות אתה תמיד יכול לזוז. מעלינו. אחד, מעל, שלוש. ואני אתקוף את מספר 3. אני לא יוצא לו מה... את הכופה פתוניתי, אבל... כאילו, לא נכנס את הכופה פתוניתי, אבל כתובת שלו. אוקיי. דרך כלל. אני צריך למצוא את הצמתי קודם של הקריש ולעשות את זה. רק פלוס אחד. אז רגע, מה? הראשון גלגל פעמיים בטעות. פעמיים גלגל. כן, אוקיי, אז זה לא פוגע. לא פוגע. גריק מספר 1, נמשיך לנסות לנשוך את הקריש שלו. תגיד, אתה לא אמור לנסות גם להחזיר את הווב שלך? כבר החזרתי, אני לא יכול לעשות מילי ריינג שיש עליי מילי, אז הוא תופס לך בטנטקלס שלו, אבל לא מצליח למשוך אותך. ב-17? 17 זה עובר ה-IC. 17 הוא פוגע. כן, אז הוא תופס לך בטנטקלס, אבל לא מצליח למשוך. אה, אוקיי. לך מפה. סבבה, קיירו. אוקיי, עוד פעם, זה אותו הדבר, אדריץ' בלסט אחד על אחד, ושני על שתיים. אני מקווה שהפעם זה יצא. זה על אחד, וזה על שתיים. אז שתיים מואף כשהוא חוטף. אירן, אתה יכול לעשות לי המיקוד הזה, כי משום מה איבדתי אתכם? אוקיי, תודה. עידן מצטרף? אוקיי, אז שיצטרף. זה משעשע אם הוא מצליח למצוא אתכם, אני לא הולך להנחות אותו כרגע.
כן, רק אני צריך להזיז את את האוברלייק שהוא יצטרף. בינתיים, קיירו סיים את אורו, אז תור דירק. כן. כן, אוקיי. יש לו אחד HP והוא לא רוצה למות. האמת, יש דרך שאני יכול לגרום לו למות בלי לבזבז תקיפה. נעשה את זה. אני, דירק, זז, אחת, שתיים, וכדי לוודא שהוא מחוץ לטווח שלו, שלוש קוביות. אוקיי, הוא ינסה לתפוס אתכם בטנטקלס שלו. אם הוא מנסה, אני עושה עליו סנטינל. אמרתי שאני יכול. אוקיי, תעשה את זה. אוקיי, שכח ממנו. ודירק תוקף מכה ראשונה על מספר... מכה ראשונה על מספר 2. לא פוגע. ומכה שנייה על מספר 2. לא פוגע. וואו. סבבה. גריק מספר 2 מנסה לנשוך אותך. ונראה לי שהוא גרוע מאוד בזה. איזה פסה ששיבוא אלינו עוד ריאקשן? היית צריך לקחת טאנל פייטר. טאנל פייטר? אני כאילו? כן, זה לא נגיש באמת, אבל היית צריך לקחת, זה ב-UA. טאנל פייטר? נכון, זה לא זמין. נכון. זה אנר דרקנה. לאו. לאו מתקרב אל הבחור ההוא, אל מספר 3, ומנסה לחתוך לו את המקור. המקור קשיח, רק שתדע. בסדר. היי, זה אחלה דבר להשתמש בו בתור מסמר. אני משתמש בוורהמר אחרי הכל. זה פוגע? חוץ מזה, זה נותן לך מלא משחקי מילים אחר כך עם המילה מקור. זה נכון. זה הייתה התוכנית המקורית בסופו של דבר. Attacking the source. אני רק חייב לציין שגם לך ליאו יש מקור. אני לא רוצה, שמע, נכנסתי למבוך הזה מסיבה אחת. אני לא רוצה אוצר, אני לא רוצה תהילה, אני רוצה את היכולת לספר פאנז טובים. אני רוצה לקצוע את המקור. בדיוק, ואז לתת לו ברכייה כזאת. You need to destroy the source, guys. אוקיי. ו-Patient Defense, guys, למה? אוקיי. למה? אני אתן לו פשוט עוד אגרוף. לא Patient Defense. אוקיי. רגע, התקיפות שלך גם קסומות, לא? כן. אם כן, אוקיי, בסדר. הכל, כן, גם חרב וגם זה, הכל קסום. גם החרב? אתה בטוח שזה לא רק Unarmed Strikes? גם החרב, ה-Way of זה, יש לו את One with the Blade, Magic with Kenshi Weapon, Your Attack with Kenshi Weapon, Count as Magical for the purpose of overcoming resistance and immunity to non-magical attack and damage. אני אשמח, אם לא אכפת לכם, לשנות את הדמג' שאתם כתוב לכם, אם זה Magical Slashing, תכתבו Magical Slashing, זה יהיה לי יותר קל לעקוב אחרי זה בעתיד, אחרת אני בטוח שכח, אם לא תזכירו לי אני אשכח. או לפחות נשים M קטנה בסוגריים. גם טוב. כן, אוקיי, סבבה. פשוט בסוף בסוגריים M. סבבה. כן, רציתי לעשות עוד התקפה unarmed. כן. זה לא פוגע. לא מצליח. טוב, בסדר. יאללה. שני יצורים תקפו אותו. בואו נראה את מי בא לו לנשוך. את הקביש. אני לא תקפתי אותו, אני תקפתי אותו. הוא תקף מספר 3. הוא תקף את מספר 1 והרגתי אותו. הוא תקף קודם מספר 3. הוא פספס. אבל טנטקלס לא עובדים. כן, אז תור הכביש. הכביש נשך אותו חזרה. הוא לא טוב בזה. מה יהיה? אני רואה פלוס 5, אתה בטוח שהתקנת? לא, אבל זה עדיין לא משנה, זה 2. כן, עדיין. טוב, בסדר, אלריץ' בלסט אחד על 2 והשני על 3. זה על 2. רגע, בלגנו לי את האוברליי? אוקיי. זה בסדר לי? כן. רק אתה צריך למצוא את דרכך לבד אחרי שנסיים את הקרב הזה. אוקיי, אז אלריץ' בלסט מספר 1 זה על מספר 2. הראשון היה על 2, כן. מואף אחורה חוטף 7 פורס, ו... השני על מספר 3 שמואף אחורה על נגרר על העכביש וחוטף 5 פורס. החלפות? כן, סוג של. כן, סבב, זה התור שלי.
טוב, דירק ינסה את אותו טריק פעם נוספת. נראה אם ינסו עוד פעם לתקוף אותו. למה על הנמוך? תעשה על הגבוה. שאם אני כבר חוגע, אני עושה נזק. אתה גם ככה לא עושה נזק עשור. אבל אני עושה פויזן. עד לשני. אבל שם... טוב, לא נורא. נה. הוא פגע. אני יש... אז אני גם תוקף אותו. אני אשתמש בשילד. יס! סוף סוף! אתה מבין, אילם? אתה מבין? זה 5% שיצא לך קריט. זה לא משנה, אני יכול לעשות נזק. כן, אני יודע שאתה יכול. אוקיי, מה עוד? תוקף את מי שחי. יאללה. מה עוד אני אעשה? ראשון, כן, פוגע. הבנו את ה-AC של האמר, אתה לא צריך להגיד, לא. בסדר, אני אוהב לדבר כדי שתדעו שקורה משהו, במיוחד כשמנהלים דברים בתורות, אז אני אומר, הנה, תקפת, פגעת, יופי, השני לא פגע, I parse the information, סיימת, לאו. טוב, לאו מתקרב במספר 3, ושוב, מנסה לחתוך את המקור, כי המקוננת זה לא עבד, זה מאוד מוזר. If you can't, if you fail, you try again. You have to find the source. Madness is doing the same thing again and again and expecting different outcomes. לא עובד לי. טוב, אז הם נסעת את זה. אתה רואה, אמרו לי עכשיו בצ'אט שזה שאני מקריין את הדברים האלו זה טוב גם לצופים. אוקיי. הראשון מחטיא, השני פוגע. ונסעת את לו עוד נגחה. נגחה. די. נגחה פוגעת, אבל זה לא מספיק. זה למי יש מקור קשה יותר. טוב, בסדר. קדימה, אתה מולי, מקור נגד מקור. יאללה, הוא ינסה למשוך אותך בטנטקל שלו. אני הרגע לא שכחתי את החבר שלו. הוא גרוע מאוד. אתם מתלוננים? אתם מתלוננים על כל הקריטים, וכל הקריטים מגיעים על סטלס, על סייבינג תרוז, לא התקפות. אבל רצחתי לו הרגע את החבר, הוא לא מנסה להחזיר לי. כן, אבל אני נתתי לו נגחה. זהו, הוא לא יצא נורא אינטליגנטי, הוא מכוון למי שאפשר לאכול או לא מהווה, או מי שהצבן אותו לאחרונה. ניסיתי, לא הצלחתי, אני הולך להביא את האמונג שלנו. קם והולך, התעצבן, קם והולך. אז הוא ינסה לנשוך אותך כשאתה הולך. רגע, הוא עדיין חי. לא מצליח. כן, הוא עדיין חי. הקרב לא נגמר. אוקיי, הקווי שלך. קיירו. שני אנדרג' בלסט על 3, יאללה בוא נסיים אותו. כן, נראה לי אחד יספיק. זהו. בוא נתעלה קצת בגופה. כן. אתה עושה הרמות. הקרב נגמר, נכון? כן, הקרב נגמר. תגידו. זה לא אמר שהוא מגיע איתנו היום? איפה הוא נמצא? לי יש בליינד סנס ואני מרגיש את צל, אז אני הולך להביא אותו. אני לא ראיתי אותו, וגם לא כאן. אני מסתכל כאן. רגע. צל, אני רוצה... פעם קודמת דיברנו על זה שגם אם אתם לא רואים אותי, זה לא אומר שאני לא לידכם. אבל אני לא לידכם. צל, גלגל אינבסטיגיישן או אינסייטס? אפשר רק לראות איפה אני, כי אני לא רואה את עצמי על המפה. אתה אמור לראות עצמך על המפה. טוב, אני רואה את זה. עכשיו העברת גם אותי. נכון, זה עובד, זה כולם או כלום. לא, גלגל... אתה נמצא כאן בערך. גלגל, investigation או insights? As you wish. אוקיי, יואל, יש לך דברים מוזרים ב-HP של העכביש, תתקן את זה. אני יודע... יש לו פלוס 5 מ-aid, אם זה... כן, יש לי aiding... עזוב. אז תעדכן את המקסימום. אילם, הלכתי להביא אותו. 16, אם אני לא טועה, זה לא מספיק. הכביש גדול מתקרב לכיוון. לא, זה לא מספיק. אוקיי, עברנו קומה או משהו? לא, אתם בקומה 3. אתה בכניסה של קומה 3.
בואו נחזור לקט הקומבוץ, לחפש שם חזרה. אוקיי, הקביש גדול בדרך עליי. אני רק שנייה בוחן כאן, אני רק שנייה בוחן את החדר. אני מסתכל על החדר, יש כאן משהו מעניין או שהכל רק עצמו? זה נראה כמו מאורת גריקים. קלאסית. כן, בואו נגיד זה ככה, כן. קיצור, זה היה בזבוז זמן להילחם בהם ולהגיע לכאן. זה היה חימום נחמד. לאו, אתה רוצה לחפש? הקביש גדול נמצא מולי. האם אני מזהה את הקביש? האם יש עליו עוקף שאני מזהה? יש עליו עוקף. אתה לא בטוח מזהה של מי עוקף, אבל יש עוקף. אתה ראית בפעם הקודמת שהייתם פה אתמול, מספר הקבישים כאלו גדולים, הם נראה שכולם רק ניסו לאכול אתכם, לתפוס את הברשת שלהם, וזה נראה בדיוק כמוהם, רק יש עליו עוקף. אני יורד מהתקרה לרצפה, ואז מתיישב ומחכה שהוא יעלה. רגע, תרשה לי אבל, תרשה לי את הדבר הבא. אני רוצה לעשות איתך אינישיאטיב, ואם אני קודם, אז אני רוצה לנסות לתקוף אותך. למה? כי אני לא יודע, זה המשחק, לא? אני חושב שזה רק כבש מרושע. זה ליגה ולא כדאי לך. אוקיי, סבבה, אז אני... בכל מקרה, הוא בא אליך, נעמד 15 פיט ממך, ואז ככה יורד מהתקרה, ככה... ואז... מתקפל תחתיו, וככה מסתובב לחזרה לכיוון שממנו הגיע, ומחכה. אני מבין. אוקיי, אף פעם לא רכבתי על הקביש. אני אשמח להטיל, אתה יודע, כל מיני animal handling checks כדי לנסות. זה לא בדיוק animal handling, אבל אתה יכול לגלל, נגיד, survival, לראות כמה, או acrobatics, לגלות כמה חינני אתה כשאתה עולה על הקביש. אוי, אני רוצה בהחלט לעשות את זה, בואו נעשה את האקרובטיקס שני. 22. כן, זה אולי מסובך, יש לו קצת רגליים מאשר סוס, יש לו גוף קצת חלקלק מאשר סוס, אבל אתה עושה את זה בסגנון. אני רוצה בבקשה to challenge דירק לרכב עליו יותר אלגנטי ממני. יש תמצא את דירק, ואני מבקש לגלגל פרפורם בשביל זה. אין לך proficiency vehicle זה משהו? לא. אין לי. יש לי מלא שפות, זה מה שיש לי. דירק, רצית להגיד משהו? קודם? כן, רציתי לבקש ממך את העזרה בלחפש משהו טוב בקטקומבות, כי אני לא טוב בזה. אוקיי. בואו נעשה, תעשה חיפוש. אוקיי. היי, שלום כולם. ביי, בדיוק, בדיוק בזמן. צריך לחפש פה בקטקומבות. מה קרה? עוד פעם ישנת עד מאוחר? מה? על מה אתם מדברים? אני הלכתי לכיוון ההפוך בכלל. צל, אין אף אחד עם לייט פה. אוי, איזה כיף. עד לייט. לא, כאילו, אתה רואה משהו זורח מדירק, אבל אתה רואה שזה לא מהיר שום דבר? זה לא שדירק זורח, זה פשוט, כשאתה מסתכל עליו מספיק מקרוב, זה נראה כאילו יש לו באמת כאילו מין הילה כזאת של האור, כאילו אתה מסתכל עליו כשהוא מסתיר לך את השמש, וכשאתה מתקרב אליו לטווח של 10 פיט, אתה מרגיש כזה חמימות כזאת ונחמדות כזאת, והרגשה שלו אתה קצת בלתי מנוצח. אני די ונג'נס פלדין, למה שזה יהיה חמים? זה עדיין חמים, אתה עדיין מקרין כוח של אל. אני מתחיל לעלות על התקרה ומקווה שצל קשור. אני חושב שאנחנו צריכים לרדת למטה. לא, אנחנו צריכים ללכת עכשיו כשאנחנו בתפוקה מלאה. בואו נלך לחדור את ההגנות של היצורים השבטיים שכנראה התקפו אותנו במבט ראשון. הקבי שואל אותך, למי אתה קורא תפוקה? אבל אף אחד לא מבין את זה. יש דבר שאנחנו תמיד עושים כדי למצוא את עצמנו ולא זכיתי לעשות, אולי תיתנו לי רק רגע ללכת ולסמן את הדרך? אוקיי. אם על הדרך אתה יכול לחפש בקטקומבות קצת, זה יעזור. יש פה מערה, המערה למעלה? כן, המערה למעלה, בדקנו אותה כבר, אתה כבר יכול לרשום עליה בזבוז עצום של הזמן שלנו. תכתוב dead end למעלה. כאילו, חץ עם dead end, אין שום כלום. כן. אוקיי. אוקיי. זה יצרתי פה תיבת טקסט. איך אני יצר תיבת טקסט? ככה. אגב, חברים, עכשיו שכולנו כאן, יש איזה משהו קטן שאני צריך להגיד לכם.
אני מאמין שבהמשך המבוך אנחנו נמצא איזשהו יצור אחד או שניים שהם חזקים במיוחד, אז אם אתם רואים שהוא פצוע אחרי שנלחם בו, אני אשמח לקבל את... ליותר נכון להעניק לו את המכה האחרונה, אם זה בסדר מבחינתכם. אוקיי. אוי בבוא, כמה תיבות טקסט יצרתי פה בטעות? שני, אני אצור את החץ מחדש פשוט. דרך אגב, מעדכן אצל שמצאנו גופה שנראה כאילו מישהו אכל אותה מבפנים. זה נשמע כמו הכביש הזה שהשתלט על אחד החברים שלנו בזמנו. בכל מקרה, צל, אל תשכח אם אתה יכול לבדוק את הקטקומבות, לחפש משהו טוב, כי אתה טוב בזה בלחפש. אין בעיה, אני אחפש עוד שנייה, אני רק מסמן את הסימון האחרון שביקשתם. האמת שיש לי יתרון על investigation, אבל זה לא פסק. אה, וואלה. כן, יש לי משקף. אוקיי, מכיוון שיש לך שני דברים שהם תכלס תופסים את אותו סלוט, אתה צריך לוותר על אחד מכדי שנייה בשני. הבנתי, אוקיי. זה לא מותר מדי בעיה, אבל אם תופסים אתכם, למען זה יכול להיות כן בעיה, כי כשאתה מוריד את גוגל זונייט, אתה לא רואה כלום. נכון. אתה צריך לדליק אור. אז אני יכול לתת למישהו את זה, להשאיל לו, אם מישהו רוצה. זה לא דורש אטונמנט לכמה שאני זוכר. לא. אז אם מישהו רוצה יתרון בחיפוש... בהחלט כן, בבקשה. אז כך, אני נותן לו משקף כזה נחמד. טוב חברים, בואו נתקדם, אנחנו בזבזים. לא, רגע, רגע, בתור קבוצה קרו ובשקט, כי הם התקפו אותנו ברגע שקט. מה שלאון נותן לך, מה שלאון נותן לצל, זה כמו משקפיים, רק במקום עדשות שיש להם בין המסגרת, יש פשוט מתקן שעליו יושבים שני ספיי גלאסס קטנים כאלה, שמאפשרים לך לראות דברים מקרוב עם המון דיוק. אז דירק מסמן לכולם שקט. רגע, איפה רוצים שאני אחפש? איזה קטקומבות? כן, דירק מסמן שקט. איפה שאנחנו נמצאים? דירק מסמן שקט ועושה בום ענק על השריון שלו. שקט, טום! מהדהד בכל האוזניים של כולכם. אוקיי. גדלתי אפס בסטלף. אני אשמח בבקשה לעשות את החיפוש שכולם כל כך ביקשו. חכה רגע עם הכביש. אוקיי. אני גם בסלף, על התקרה. גם לאוף. אתה גם על התקרה? כן. אתה אף על התקרה, אתה לא לך על התקרה. אל תשכח לספור את הזמן. אבל כן, הוא יכול לגרום לזה לראות כאילו הוא הולך על התקרה. ערן? כן. 24 investigation ו-step. שנייה. חכיתי לרגע שאני גלגל אפס. חכו כל המתקדמים. גלגלת באמת אפס בסטלף? כן, כל הכבוד. כן, באמת גלגלתי. אוקיי, אתה מסתכל בתוך לאורך העמודות, מה אתה מחפש? מה הם רצו שאני אחפש? משהו מעניין, ששווה משהו. שטחים צדיים או שאריות של לא דברים שהם הרגו שיש פה? רוב, יש חלק מהמעמדים ריקים, חלק מהם מכילים סרקופגים, וכשאתה מסתכל בתוך הסרקופג, אז אתה רואה חתיכות שריון שישנות מאוד, פשוט רסיסים של שריון, חרוזים מאבן. לפחות יש משהו שנשמע מעניין. כן, אני מספר לקבוצה על החרוזים מאבן. דירק לוחש לך בצעקה, תביא אותם! חכה רגע, אני אבדוק אותם. אפשר? כן, בבקשה. גלגל היסטוריה. היסטוריה? כן, היסטוריה. אוקיי, הייתי בטוח שזה ארקנה. טוב, נראה לי.
למרות שלא ממש. כל היה צועק עליך, זה מחרוזת תפילה, יא טיפש, אבל לא. דירקי מבקש ממך לתת לא לראות, כי כל גלגול היסטוריה כמעט הוא גלגל 20 עד עכשיו. אין על החרוזים שום סימנים שבאמת מזהים אותם, אין לך שום רונות ארקניות מוזרות, זה לא מזכיר לך שום דבר שאולי שמעת עליו כדי לעשות קסם, פשוט נראים כמו חרוזי אבן. הם קצת, הם לא משהו אקראי, זאת אומרת אתה רואה שזה משהו שנוצר, שזה אחור בפנים בכוונה, והם לא גסים, קצת מלוטשים בחוץ, אבל אין לך מושג מה זה אמור להביע. איך קורה? בוא נמצא גם עד להבין או לבדוק את זה. טוב, אני מסתכל על זה, אני אומר, זה נראה חסר תועלת, ואני מביא את זה לדירק. מעניין זה, איך כל פעם שהקבוצה הזאת עושה רוב, גרייב רובינג, סקרול לא נמצא פה? אוקיי, מה אתם עושים? אני הולך להתקדם קדימה בשקט על התקרן. גם דירק מתקדם קדימה בשקט, אבל לא, לא, דירק שישאר אחורה הוא עושה רעש העניין הוא שברגע שהעכביש מתקדם, הוא רואה איזשהו יצור כזה עומד בפינה של המסדרון, תמונה של יצור, והוא שומע את הרעש, דירק עושה רעש, ואז היצור הזה פשוט ככה הולך במורד המסדרון. הוא רואה אותי או רואה את דירק? קשר עין? אתה לא בטוח. אני לא כמחה. לא להיות תקוע על קיר. טוב, אני עוקב קצת אחרי העכביש, לאט ובשקט. מה היה הסטלף של לאו? 23, אוקיי. 23. וקיירו, 9. אני מנסה להיות בתוך החמימות של דירק. לא, קיירו 17 בסטלף, והאם... איך קיירו 17 בסטלף? תעלה למעלה. זה הסטלף של האימפ ביתרון. הבנתי. אוקיי. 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 חכו רגע. כן, אתה מתקדם ואתה רואה משהו שנראה כמו חדר מעבר. הוא המקום פה, פחות או מה שיחסים לקטקומבות, יותר בנוי, הקירות עשויים מבלוקים של אבן שלוטשו ושמו שם בכוונה, וכשאתה מסתכל שם אתה רואה שיש ארבע מאותם יצורים פשוט עומדים שם בחדר, ויש פה קורי עכביש פרוסים על הקירות ועל התקרה ויוצרים מין כיפה שמכסה את החדר עצמו, ויש כנראה מאות עכבישים קטנים קטנטנים תלויים מהקורים האלו. יש גם שני גושים של קורי עכביש מגולגלים על הרצפה. אוקיי. אני מנסה לסמן להם תעצרו כזה? סליחה, זה הגושי קורי עכביש הם אלו. שפה, ליד הדלת. כן, רק שאלה, איך הכביש מסמן תעצרו? מין כזה, ככה אבל עם הרגליים האחוריות. כאילו, שתי רגליים אחוריות פונות עליך. אתה יכול להבין, אתה יכול לא להבין, כאילו, זה הכביש אחרי הכל. אוקיי. דירק מסתכל על צל בצורה, במבט של תחינה, מה קורה שם ליד הזל? אני נעצר ומנסה להבין מה לזל הוא עושה. כן, אני לא גם לא מתקרב, כאילו... אני מתקדם טיפה לצד ומסתכל כלפי מטה. הם נראים לי עוינים, מתכוננים אליי או לא? אני מסמן לדירק לא להתקרב. חמוד, I have blind sight. I can sense them. זהו, אתה פשוט עומד שם למעלה. הם לא שמו לב אליך, לא נראה שהם שמו לב אליך. הם פשוט מגיבים לרעש שהחברים שלך עושים. ואתה רואה שבאמת הם נצמדים ככה לקיר. וזה באמת נראה לך כמו פעולות של יצורים לא מפגרים, זאת אומרת לא נורא אינטליגנטים, עדיין סוג של חיות, אבל נראה שהם מגיע רעש, מגיע כנראה משהו עוין, הם מתכוננים לזה. אוקיי, יש לי שאלה בבקשה. קיירו, איפה סטינג? הוא תמיד איתנו. אז
אולי תעיף מבט ותגיד לנו מה יש קדימה. אתם תשארו לשמוע פה, כי אני לא כזה סומך עליכם. בזמן שהם מדברים, אני פה. מתחיל לחזור אחורה בשקט, ואז מנסה לתקשר עם הרבה רגליים, עושה... דירק שם מיינר אלוז'ן של לוח... לוח מה? מילים, לוח מילים נפוצות. אני... אלוז'ן של לוח עם מילים נפוצות. אני נשען בינתיים על הלוח, חוצה מעיניים ושולח את קדימה בלתי נראה. רגע, הוא נשען על הלוח? לא, אני נשען על קי... הכביש לוקח, להסתכל עליכם, הוא חושב, ואז הוא מסמן על הרצפה לאבק ארבע, ומצייר את הקיר שהם נצמדים לקיר. ובזמן שהוא עושה זה, ואני עם עיניים עצומות, אני אומר, ארבע יצורים שנראים כמו יטים מוזרים. לבנים בפינה שם. כן, זה היה צורם שסיפרתי לכם עליהם. ערן, אם אני מסתורק וב שלי על 5x5, הוא הופך לדביק? מה זאת אומרת? נגיד אני עושה את הווב של הכביש על הרצפה במקום על יצור. לא, זה לא הופך משהו לדביק. כולם גלו זמן. היה ברור שבמצאו אותנו מתישהו. עוד אחד אפס. שני אפסים ברצף, גם סטלף, גם אינישיטיב. רגע. יש שתי טקטיקות, לברוח מאחורי להביא להם להרביץ לי, או לברוח, או להמשיך קדימה ולהביא לרדוף אחריכם. או לתת להם לתקוף אותנו ואז ייפול עליהם הכביש על הראש. לא, נראה לי שהם הבחינו גם בך. טוב, אני אגב מסתמך על המצב כפי שהוא שמור לי בדמות שנשאר לי קטע. מה? אתה מקוטע. מה? אני אמרתי שאני רואה שלי אגב נשאר קסם אחד, אז כנראה מהפעם קודמת. עשית לונג רסט מפעם קודמת. עשינו לונג רסט עכשיו? כן, עלינו למעלה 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 וחזרנו על למעלה. מגניב. אוקיי, כולם פה. דסנדינג. בשלב הזה... קפצת עליי. נכון. אוקיי. כי יצור מגודל, פשוט ככה מעבר לפינה מגיח ומסתער ככה על ארבע רגליים לכיוונך. אוקיי. הוא תוקף? לכיוונך זה לכיווני? מה? כן, אתה... תוקף או לכיוון ריינסונג? הם לא רואים אותו. הם רואים אתכם. אתם פשוט עומדים שם. I will attack of opportunity because לא, אתה לא. למה? כי אין לך ריאקשן עדיין. למה שאין לי? הם עשו לנו סופרייז ראונד למרות שאנחנו התכוננו לתקוף אותם. כן, אבל הם פשוט פעלו לפניכם, כי אתם עושים רעש ופעם גלגלו פרסמפשן גבוה. אוקיי. אבל אין להם יותר מדי מה לעשות, אז צל. רגע, שנייה, שאלה. בנוגע לסופרייז ראונד. אני מזכיר שיש לי אלרט, אז אני לא בטוח אם זה אומר... אוקיי. אתה אימיון לסופרייז... נכון, אתה צריך להזכיר לי דברים כאלו, ולכן אתה יכול להגיב בתור שלך רק כשמספר 2 נמצא שם. אוקיי. מספר 2 עומד מולי. כן. הבנתי. טוב, בסדר, אז בוא נגיד שמה שאני עשיתי כשראיתי רק אותו זה Eldritch Blast, כי אתה יודע, למה לא? אז בואו נתקוף אותו פעם עם מיד. מה למה? זה טוב, זה מעיף אותו אחורה. כן, זה מעיף אותו אחורה. רק 10 פיט, אבל בסדר. אז הוא מואף... דברים שהם קצת על הפנים. הוא מואף אחורה, מספר 4 תופס את המקום שלו כשהוא מגיע, ו... אתה מוריד לו 5 פורס דמאז'. דמאז' בהחליט. עכשיו אתה עושה. אוקיי. אז תל הולך לוודא שהוא לא על מיוט. אתה לא על מיוט. אתה לא על מיוט. אנחנו שומעים אותך. תסתכל על מספר 4, והוא יבחר לתקוף אותו פעמיים. אמרתם משהו על בלס קודם? אני לא יודע. לא, לא היה בלס. היה אייד, אתה לא היית נוכח. אוקיי. אייד, סבבה. ומה החום הנעים הזה של דירק עושה לי? זה פלוס 5 לסייב. לכל סייב. אוקיי, בסדר גמור. אני מזכיר לכם טריק חשוב לגבי סייבס.
כשאומרים כל סייב, זה כולל death save. פלוס 4, לא 5. לא שאנחנו נמות אי פעם, כן? עדיין, אם דירק יכול לעמוד ליד מישהו שמגלגל death saves, זה יהיה לטובתו. כן, אם לדוגמה מישהו מגלגל disease בסוף היום... אתה... אוקיי, אני אניח שברגע שאתה שם סניק, אתה מתכוון שיהיה סניק ולכן אני סופר את זה. כן, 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 אני אקטיבית לחצתי על הסניק. אוקיי. ועכשיו אני אקטיבית מוריד את הסניק ואני מסמן התקפה נוספת. סבבה. ואחרי שעשיתי את החלק הזה של תורי, אני אסתכל אחורה אל דירק, אקרוץ לו ואמצא את עצמי פה. רילי, שיש שניים לידך. כן, אתה חוטף... אתה יודע שאתה משתגר. לא, לא, אני בלינקינג אאוט. בלינקינג? נכון, אין פה אור, זה הסיבה האהובה על צל. כן, ככה... במקום... אם לא ראיתם את... אם לא ראיתם עדיין קלוק אנד דאגר, זה פשוט ככה צל כזה, עושה מין כזה כמו... כמו ארפז, כזה... בומפ, ופשוט ככה פוף, נעלם ומופיע ליד הכלב. זה הסיבה שסקרול לא נמצא פה לו. היצור מספר 2 מסתער על קיירו. אני תוקף אותו כי יש לי סנטינל. הוא לא יצא לך מהטווח. סנטינל הוא אומר שמתי שאוהב תוקף או אוהב אחר או יכול לספק? כן, אז קודם אני אעשה את זה. זה 8 ו-21. ואז תעשה את הקפה שלך. לא ווב, בית, סורי. בית לא חודר. הורדת את הנזק? אני באדוונטג', סליחה. לא יודע. נכון, יש לך אדוונטג'. קודם כל זה, נתקן את האחרי, ועוד בית אחד. גם לא עובר. קיירו, הורדת 7 סלאשינג? אני אעשה את זה עכשיו. היום הוא לא זרק עם מעל 6. 7 סלאשים. וואו. המון בייטינג. אין לי באמת לחש, אין לי באמת לחש, יש לי לחש לעזור לו. כן. אז ככה, מה שאני אעשה... אני אנצל את ההזדמנות הזאת בשביל להטיל את... זה... אתה לא מעדיף להרחיק ממך את האויבים? לא, אני מעדיף לתת לעצמי 10 temporary hit point וללכת אחורה ויש לו את הקופונטי עליי. לא ראית, לא יודעת שעכשיו קיירו הוא וורלוק משוריין? ראיתי. כן, חוץ מזה זה יותר טוב, כי גם פוגע בי עכשיו הוא עושה לעצמו נזק. אבל הוא לא פוגע. אבל הוא לא פוגע. לא באמת אכפת לי, פשוט מתרחק ממנו כרגע. זה בערך כמו הקרב עם הצב, אם אתה פוגע בצב הוא חוזר להיות ענק. האמת זה אני אתרחק לכיוון השני, בשביל הקטע אני אגיע לכאן. אוי זה נהדר. אוי זה אוי פה מי, אוי! אוקיי, חוץ מזה? זהו. אוקיי. נכון, הטלת לחש. יצור מספר 3 מנסה לשרוט את לאו. לא. לא. אז הקביש. הקביש זז קצת אחורה, או קדימה, תלוי איך מסתכלים על זה. כן, חשוב לציין, ככל שאתה מתקדם במורד המסדרון, התקרה נהיית נמוכה יותר. אוקיי. אני תוקף את מספר 3. כי לא עושה לי פלאגים? כן, נכון, כבר חסרת את עצמך, אז הם שמים לב שיש מחל להם לכביש. כביש. אז פלאנקינג מה נותן פה? פלוס אחד. נורמל, פלוס אחד. חיל יד, אלוהים, אני לא עובד היום. איזה מין הכביש אתה, תגיד לי. הכביש גרוע. דרך אגב, זה לא חשב לך את זה. נכון. זה לא עשית פלוס אחד, לא, חסר לפוגע. אני יודע, זה פשוט לא הולך. אוקיי, אז ארבע שם לב שיש פה עכביש.
קלו, קלו. נופ, נופ. באמת? 20 כן, באמת, כן. ראיתי את השש, לא פעם זה. 20 ו-17. 17 לא, 20 כן. 17 לא? לא. Natural armor יש לי ביצור הטבעי, ביצור הזה, הם עושים החלפה ולא. רגע, הכביש מקבל את ה-Natural armor שלך? של הליזרד פוק, זה פיצ'ר שיש לשני היצורים, אז זה עובד ביחד. אתה בטוח בזה? אם לא היה לי, נגיד דארק ויז'ן ואני דראו, אז הכביש מקבל... לא, הכביש אף פעם לא מקבל, דארק ויז'ן זה מה שלא מגיע. יש לו טבעי, אבל אם הייתי דור, לא הייתי עובר את זה. סייט זה מה שלא מקבלים? כן. רגע, אז מה השריון שלך? השריון שלי כרגע הוא 17. 17. 17 כן פוגע. אז אם השריון שלך הוא 17, אז 17 פוגע. אוקיי, פוגע. אני אשמח אם תמצא לי את הרפרנס של זה, ותגיד לי איך אתה מחשב את השריון של האליזות פוק. אבל תמשיך. בינתיים תמשיך. תורו, לא תורו. ליאון. רגע, סיימת? זה תורו, זה לא היה תורו. זה תורו. לא היה תורו, זה היה תורך. אני חותך את הנזק, זה החלק שלי. נכון. כן. רגע, אתה עדיין קיים? כן, עדיין קיים. אז נראה לי שתור לאו עכשיו. אוקיי, לאו מנסה לדקור אותו. את מי? את מספר 3. אז מספר 3. נגיד ודקרת. סגור. אז מסתובב כזה, עושה לו סיבוב כזה נחמד ונוסע לתת לו גם ביתה. אנחנו ווקר טקסס ריינג'ר פה, אוקיי. סבבה, ופיישן דיפנס. אוקיי. אני מצפה שאתה תזכור את זה, ובינתיים ייצור מספר 1 מנסה להמשיך להרביץ לעכביש, כי הוא יותר קל. לא, לא הספקתי לרפות אותו. 21 אני מניח שפוגע ו9 לא. כן, אז עוד... 8. מרן, דרך אגב, כתבתי לך את הרלוונטי בדיסקורד אם בא לך. לקח לי זמן בתור שלי גם ככה. זה פירוש מעניין. אני אשמח אם תעשה חיפוש של סייג' אדווייס הזה. זה הגיע משלושה פורומים שיש על זה דיון מפה ל... אם יש על זה דיון כנראה עדיין על סייג' אדווייס. אז דירק תעשה משהו, אני בינתיים אבדוק סייג' אדווייס. סבבה. דירק יצעד קדימה. אוקיי, קרו אומר שכבר עשית את החיפוש הזה בעבר. על... Divine Ability של אסימר עם וואל שייפ, גם היה לנו את הוויכוח הזה. רגע, בסוף לקחת... לא, בסוף לא לקחתי Cure Wounds, לקחתי Protection from Good and Evil. תגידו, מה זה? מה זה מה? זה הכלב של דיר? הכלב של... כן. כן, כן. דיר דוג. דיר דוג? טוב, אני לא מספיק ארוך. או לזרוק אותו על יצורים, גם אפשר לזרוק אותו על יצורים. להשתמש בו כססל. הם בינתיים מלמדים אותך איך משיגים טיפיקי. כן. כי נראה לי שאת לאו ואת ריין יהיה לי קשה להרוג, את שניכם לא. יש לי מספיק לחשיב להתמודד עם שניכם. אוקיי, דירק, מה אתה עושה? אני פשוט אתקוף אותו כי אתה רחוק מדי בשביל כל יכולת שאני יכול לרפות אותך איתה. תתקרב. אתה יודע מה? אני אטיל גם על את סמארק. על מי אתה עושה? אני פשוט זרקתי לצ'אט. איזה מספר זה מישהו מולי? 2. אז 2 חוטף הנטר סמארק? כן. אוקיי. סימנתי את זה ב-V, וורהאמר ראשון עליו. אתה עומד מולו. 16. מה זה פלוס 5? זה האונטרסמרק. השלוש זה למקרה וזה קריץ בגלל אלד ונקורסי.
הבנתי. רשמתי מתחת הדברים, זה פשוט... הנטרס מרק המילים לא מופיעות כי זה יותר מדי מודיפיירים. אז פשוט תכתוב הנטרס מרק או משהו דומה, או בקיצור שזה, זה יהיה יותר נוח להבין את זה. אני אשנה את זה אחרי התור. כי as weapon לא אומר לי כלום. כן, כן, אם הוא לא נופל אני אעשה תקיפה נוספת. הוא לא. עליו, אוקיי. ועכשיו אני אשנה את התיאור. סבבה. סיימת? אז צל. כן. טוב, אני אעשה 1, 2, 3, 4, אני אתקוף את מספר 2. אני עושה את זה עם סניק אטאק. טוב, אני לא מוצא רפרנס לדבר הספציפי הזה, אבל ג'רמי קרופורד אומר Err on the side of generosity, אז אני אקבל את זה. אוקיי. את מי אתה תוקף? את 2? אוקיי, אז 2 חטף עוד 10 The Wizard. ואני אתן עוד מכה. עוד 9. אוקיי. ואני אמצא את עצמי פה. פוף. רגע, כן, בסדר, עכשיו. בכל מקרה, Wild Shape זה הצורה הפחות אפקטיבית של ההתקדמות, אז... אוקיי, 2 מנסה לפגוע בדירק, ברגע שאתה רואה את צל חותך אותו, אתה רואה שפשוט ככה, זה נראה כאילו הוא קצת גדל יותר, העיניים שלו נהיות מלאות דם, והוא פשוט ככה, התפרים, והוא נהיה הרבה יותר אכזרי בהתקפה שלו. אה, דפרטלס. אני אשתמש בשילד, כי משהו מטורף תוקף אותי. ייי. עד התור הבא שלי, אני על 26 AC. אוקיי. סבבה. קיירו. אוקיי, בוא נראה אם אני שער 2 עדיין חי, נכון? כן. אוקיי, אז... איך הייתי שלך גדל? שלחתי את הנחש בצ'אט, ממש. אוקיי, אלדריץ' בלסט 1 על 2 והשני על 3. אוקיי. בוא נעשה את זה, זה על 2 וזה על 3. זוז טיפ-טיפה קדימה ותתקע אותו... רגע, אתה עושה אגונייזינג בלאסט או רפלינג בלאסט? אין שום דבר שהוא מניע לעשות אותם בזמנית. יש לך שניהם? כן. יש לך 3 אינבוקיישנס. חכה, אני אגיד לך, אני רמה 8 ואני עושה... טוב שהכינותי מראש את הדפי דמות של כולם. אני יכול לראות... אני יכול לראות בדיוק מה אתה עושה. רמה 8 יש 4 you learn your 4 invocations, aha. כן, ה-invocation שלי זה agonizing blast, repelling blast, armor of shadows. כן, אני רואה. קאקו, זוז אחד קדימה, תכניס אותו לקיר. זה לא שהם מקבלים מכה מזה שהם נגשים בקיר. אוקיי, אז אחד חוטף 11 דמג' ונופל הרצפה, שדוד. הייתם מה זה, גם הספקתי לשדוד אותו. ושלוש, מואף קצת אחורה, כשהוא חוטף עוד 9 דמג'. כן. ו... אני אעשה כמובן את המטה, כמו שראיתם, ומחזיר את המטה בינתיים ככה ונשען עליו. אוקיי, מספר 3 מוצא את עצמו ליד, מתחת לכביש, אז למה לא? Do what you can. או שלא. אם הוא רוצה לריב איתי, אני אריב איתו, אין לי בעיה. אני תוקף אותו. הוא ימשוך אותי. מצפן. אין, לא, בערך כמה חיים יש לי להשקיע אחת, סורי. אני מעכב. לא, לא שווה לי להשקיע בזה. כן. God fuck! רציתי לשאול על מי, אבל לא משנה. אתה יודע מה? אני הולך. אני קם והולך. אני זה פה. בסדר, אל תדאג, אתה מסיח לדעתם, אתה עושה את עבודת שאני אמן. אני חושב שכולם עושים עליך, אתה כבר פותים אותי. תלוי כמה אני גבוה מולם, כאילו, יש אנשים. אם אתה בטווח מילא איתם, אז הם בטווח מילא איתך. כן. אז ראשון? כן. שני? פוגע,
ארבע נזק. ארבע אתה בסדר? אוקיי, אז שלישי. נופל עליהם ליזרד פוג. אוקיי, תביא את הליזרד פוג שלך. המספר 2 גם ככה היה מחוץ לטווח. שנייה. טוב, תביא את הלבן. אני אוהב לפחות שהמזל שלי סלקטיבי. אפס בלא מתקפות. 20 ו-19 במתקפות. ואני אוסיף אותך לתור. רגע, ואני מסיים את התור שלי בלהתרחק. כן, תקפו. כן. הם כבר עשו את שלם. רגע, בוא נראה, שנייה. אתה חושב שיש לך, שפיפסת 5 feet of movement. כן. אז אני יכול להגיע לפה. אתה יודע מה, גלגל קוף 6. שש. דבר כך, כל הנזק שמעבר ל-HP של הכביש עובר אליך, ואתה חוטף עוד 5 בלאג'נינג דמג' שאתה נופל לרצפה. הם חוטפים גם שאני נופל עליהם או לא? בוא נגיע להם דקסטייק, בוא נראה אם זה שיחים למדע מזה. למה לא? בשביל הכיף. אני לא לארד קריצ'ר, אבל זה הפאקינג ליזל פוג. אולי הם מרגחים לי את הנפילה, לא יודע. אחד בורח, אחד חוטף את החמש נזק גם. אוקיי. רואים? גם אם תקפו אותי וגם אם צריכתי לעשות את הנזק. סוף הצלחת להוריד נזק. כן, אה? אתה עושה עוד משהו בתוכה? מובמנט, טאק, בונוס אקשן, אני יכול את האמת, אבל בוא נראה מה יש לי בבונוס אקשן. אין לך נראה לי משהו שאתה רוצה להשתמש בו. יש לי כמה טריקים בקנה, אבל... עכשיו? נגד אויבים כאלה? לא, אתה יודע מה? I would like to rage. צעד מלחור, אבל I would like to rage. סבבה. אוקיי. While you rage, מספר 4, יבוא אל ליאו. בחיסרון. אז 11 ו-8. לא. ו... תור לאור. לאור מנסה לדקור אותו בחזרה? רק הגיוני. יצא ניפר. כן, זה לא יעבור. יצא ניפר. טוב, נעשה עוד אגרוף. פגע? כן. סטאנינג סטרייק. סטאנינג סטרייק. אוקיי. סטאנים. 14, בדיוק! בול. טוב. פיישן דיפנס. אוקיי. יצור מספר 1 יתקרב אליך כי אתה פה, ונעשה גם את מזלו. בחיסרון? אז 20 ו-22. 20 ו-19. שני פוגעים. 4 ו-7. דירק. רגע, זה איקס על מספר 2? כן. אז אותו... ההנטרס מרק יעבור למספר 4. אוקיי. דירק יצעד קדימה ו... וינסה לרכך טיפה את הבשר שלו. של מי? של 4? כן, למי העברתי ההנטרס מרק לזה? אני רק שואל. סבבה, יש לך אלבן אקיורסי לא משנה מה, נכון? אתה פשוט... לא. נכון. לא. לא, רק יש לי אדוונטג' זה רלוונטי. כן, נכון, אז אין לך פה אדוונטג'. אין לי אדוונטג'. למה? הוא בסטן. הוא לא בסטן. הוא לא בסטן, הוא רואה בחושך, אין שום בעיה. נכון. אז הראשון, הוא חוטף 17 דמג' השני מחטיא. כן. צל. Well, you know my move. I run in. Shoot. I blink out. דרך הפינה זה קשה לפגוע בו, אני רק אומר. יש שם פינה. פשוט לדחוף את דרך הצידה ו... סלאשים ווי. וואל, אני עושה את אותו הנזק גם כשאני רק עומד פה ויורד בחץ וקשת. אז זה מה שאני עושה. האם אני... רגע. אם אני עומד דרך הפינה, זה אומר שהם לא יכולים גם לעבור דרך הפינה, נכון?
לא, זה יגיד לעבור דרכך, כן. הבנתי. לא, כאילו, הם לא יכולים לצעוד לפה. זה בכל מקרה יהיה לעבור דרך אנשים. הבנתי. זה גם כך חסום. אוקיי, מצוין. You're in a safe place. ואת הראשון אני אכן אעשה עם סניק אטאק, ולכן הרי לנו שורט בו. לא. באמת זה לא עזר לאף אחד, אני פשוט הראה עוד אחד וניצלתי עדיין את הסניק אטאק. וואו. זה פוגע. אה, זה פוגע? כן. אוקיי, סניק אטאק של אחד. עוד משהו? תוסיף... רגע, התקיפה הראשונה לא אמורה להיות באדוונטג' כי עשית שדוליפ? לא, לא, תור קודם, בסוף התור הקודם. כן, אז תקף לתור, זרוק את זה לצ'אט? אוקיי, אני עוד שנייה זרוק את זה לצ'אט, אין בעיה. יש לי זה גם פה זמין. פיצ'רס. עקרונית מה שהייתי צריך, אוקיי, אם הייתי יודע שאני לא יכול להגיע לפה, אז מה שהייתי עושה זה שדו ליפ לכאן, ואז הראשון היה אמור להיות באדוונטג' ואז הייתי מתרחק, אבל לא עשיתי את זה, בואו נצא מזה. ואני... הדף דמות שלך ב-D&D Beyond לא מודגן? הדף דמות ב-D&D Beyond אמור להיות מודגן? אני רואה רק מנג 5. אוקיי, אני אעדכן אותו. בשביל זה נתת לכם את כל החומר, כדי שתוכלו להעדכן שם ושזה יהיה תקין ובסדר, ואז תעתיקו את מה שאתם צריכים. אין בעיה, עד התור שלי יש סיכוי שזה יהיה מוכן. סבבה, קיירו. אוקיי, אני זז לכאן. לא לכאן. כן, כאן, זה פשוט קצת מסתיר אותי המרקרים, אבל לא נורא. טוב, אלג' בלסט 1 על 4 ו-1 על 1 כדי שלא ייקנה. זה על 4, זה על 1. הראשון מחטי והשני פוגע, ואחד לא זז של מקום כי הוא צמוד למישהו. כן. שלוש ראה יצור שברח, אז הוא מנסה לרדוף אחריו. הסלאש. אוה. 23 פוגע, נראה לי, כן. אוקיי. ותוכה. לא, חצי. קרייג'. כן, אתה רואה, כן. צריך לעשות את זה נגד קונסטרקט, ואז תהיה רייג' אגנסט המשין. היה לכם הזדמנות בקומה 2, אבל דילגתם עליה. הייתה לכם הזדמנות... הייתה לכם הזדמנות בקומה 2 להילחם בקונסטרקט, אבל ויתרתם עליה. כן, תורי. יואל, אתה איתנו? יואל נפל להשתק. הוא לא שם לב כנראה. זה מוזר כי בדיוק אמרתי שתורו. הלו. אוקיי, היי, כן, מה אתה עושה? I will spider again. You will spider. למה אתה מסבך אותי? טוב, אני אשאיר אותך, אני אשאיר אותך בתמונה, ואני פשוט אחזיר את העקבי שלך, והוא חוזר עם מקסימום. If first you don't succeed, spider, spider again. פה לא מחקתי אותך? כן, spider. הייתי צריך לצפות את זה, אבל אני אדע לפעם הבאה. כן. Now I'm raging, and I'm a spider. עכשיו הוא spider. עכשיו הוא spider זוהם, אוקיי. Let's see a raging spider. פלוס שתי דמג' אז זה 12. אוקיי, פגעת, עשית לו 12 פירסינג, אבל בעוד, אתה ראית כבר כשנשכת אנשים בתור הכביש, שהנשיכה גם קצת נקרוטייזינג לפצע, וזה כואב ליצורים, נראה כאילו הוא מתעלם מזה לחלוטין. אוקיי, מיונטום פויזן בכלל, אוקיי. אני עושה לה כזה. זהו, כי צמוד עליי ו... מספר 4 ינסה לנשוך את לאו. תקפתי אותו אחרון. לשרוט אותו? אוקיי, טוב, לפחות זה היה 21 ולא הקריטי. כן, אז 21. כן, 21 פוגע. ותוכה. סבבה, והשני.
נהדר, טוב. אוקיי, תוכל. לאום... האמת, הייתי רוצה לתת. טאפ! אטאקינג מי! כמו אותו! You attacking me? You attacking me? חשבתי שהמשפט זה stop trying to hit me and hit me. 26-12 נזק. מג'יקל. You attacking me? I attack you. סבבה. סגור, ואז... נחזור לנגחה, נגחות עובדות. לא, זאת לא, זאת לא עובדת. זאת לא, טוב. האם אתה רוצה לנצל את העובדה? האם אתה רוצה לנצל את העובדה שאתה רואה שהוא באמת על השבר החיים האחרון כדי להמשיך נו, פלרי. כן, אבל... הוא צריך פלרי, פשוט הבונוס הטאק. הבונוס הטאק. סבבה, אבל קיירו רצה, לא, הוא רצה בעצם ייצור של חיים, ייצור גדול רצה, אז... משנה. אז זהו, ננסה כזה לעשות סיבוב כזה, סלטה במקום, תוך כדי שהרגל שלו בועטת ביצור הזה. את הגייל מנובר. אני מנסה לדמיין את הצו, וכל מה שאני חושב זה הצבים ממריו. בום. אכן, אכן, בום. די. אוקיי, זהו. כן. יאללה, נו, פלורי אוף בלוז על מספר אחד. לא, נגמר לך, טוב, נגמר לך הדברים. השתמשת בבונוס לתקיפה. עשית בונוס אקשן. סבבה, סורי. אז תור יצור אחד, שמנסה לשרוט את דירק, שה-IC שלו כבר לא 26. לא, התור שלי עדיין לא הגיע. התור שלך הגיע כבר כמה... כבר הגיע מאז. כבר הגיע מאז. כן. באמת? כן. אתה צודק, בהחלט. אז עושה לך מולטי אטאק, 16-22. מתקיפה שנייה אני לא אחסום כשאני יודע שהוא אחת תופס. אז תוכה. כן, אז עכשיו הצלחתי שאני מעדכן את ה-HP לפני שאני מעביר לו הנטרס מרק ו... מכה ראשונה. שנייה, אני גם צריך להעביר את ההנטרס מרק ו... רול 20 זה דבר איתי. ואירן, פשוט, אני אגיד לך, אני אשים לב לבין הקורס, פשוט תעלה ממנו, אני אגיד לך מתי זה קיים. לא, אני פשוט, אני צריך לזכור שאתם אולי כולכם בחושך, אבל אין פה שום יתרון משמעותי. אוקיי, אז הראשון, אז הוא חוטף 11, ובשני הוא חוטף עוד 9, ולא כיף לו באופן כללי. אוקיי, תרצה. אם מספר אחד עדיין חי? כן. הוא מסתכל עליי, הוא רואה אותי, ואז הוא לא רואה אותי, ואז אני תוקף אותו עם אדוונטג'. חשבתי שאתה תופיע מאחוריו או משהו. כן, אבל אז אני צריך לברוח לאנשו. לא אם תהרוג אותו. I dare not believe. אוקיי. אוקיי. אז כן אדוונטג' וכן סניק אטק, אז שרדו. טוב, שלקחת אדוונטג'. כן. אוקיי. האם זה רק אותו? לא. לא? זה טוב שהשכלתי לו זה. אתה יודע מה? סתם לקטע ובשביל פלר, אני פתאום נעלם ומופיע פה, זה סתם פלר, זה לא עושה שום. זה אבל אם היית כן עושה את זה, אז היית קרוב אליו מספיק שעשות פלר ובלו, אז אולי כן להרוג אותו. בסדר, יש לי עוד יריעה. לא יודע, אנחנו נהרוג. זה לא עוזר לי. הוא ימות בכל מקרה. כן. אוקיי, אלדריץ' בלסט אחד על אחד, והשני על שלוש. אין פה. נשמע שכולנו בחושך ככה, אבל זה... כן, זה על אחד וזה על שלוש. אוף, זה כאב. סוף סוף גלגול נורא. והוא עף ונתקע בעכביש. והשני חוטף חמש. ועף אחורה גם. כשהשן הסגול הארקני בום, העיף אותו. אז בינתיים תור מספר 3 שלא מבין למה הוא נדחף אחורה אבל הוא רץ קדימה ונסה לשרוט את העכביש. וואו, 3 נזק. כן, 3 נזק. אוקיי, אז הוא נדחף אחורה. אני מבין שהוא נדחף אחורה. כן, אני מבין
שלוש נזק. זה נורא בהתחשב קריטיקה. אז בדרך כלל כשרואים עכביש ענק, זה יצור גדול, 10 פיט על 10 פיט, עם רגליים גדולות, ופשוט הפרצוף שלו הוא בערך בגודל כזה, ומולכם עם המנדבל שלו נוטף ריר, אז תראו את הדבר הזה in rage. כזה... זה לא מה שאתה רוצה להתעכל בו. תור רעין. רעין מסתובב. הוא יותר נוטף רירים בדרך כלל. הוא האליין של המשחק הזה. היצור הזה על הרצפה או רק אף אחורה הספית? לא, הוא על הרצפה, הוא לידך. אני לא מפרגן, אני אתקן. את אחד, אני מניח. כן, את אחד. ביי, פחתי. יש לי פלוסים מה... רייג' לתקיפה? לא לטוהיט. מילי עתק? זה מילי עתק? כן, אבל... מה נותן לך? נראה לי אותו פלוס 2. רגע, 11 לקודם לא פגע ב-4? לא, 11 לא פגע. רייג'. אז מה הכי נמוך שפגע בו? רייג' נותן לך advantage on strength checks and saving throws, not a vax. חוץ מזה, אני חושב שזה מוסיף לנזק. זהו, זה מוסיף נזק. אם אתה רמה 2, אתה יכול לעשות רקלס. אני לא לוקח רמה 2 ברייג'. ברייג', זה שמקלס, רייג'. תור לאו. לאו רץ ברחב, כאילו, מה להדיר, מתחיל לרוץ, וקופץ כזה במין קפיצת ביתה כזאת לעבר מספר אחד. קופץ כזה עם ביתה. אני חושב על צו עושה את זה וזה משעשע כל פעם. לא, תראה את פשוט צבא נינג'ה. תראה איך כמתים מזה. בום. בום. סבבה. נכנס לו הפרצוף כזה. אוקיי. יפה. אחד, שתיים. רגע. נו. שלוש, ארבע, חמש. אחד מת. גלגל אקרובטיקס, אני מניח שבזה אתה יותר טוב. אוקיי. למה אקרובטיקס? אוקיי, אתה יכול לעבור ואתה לא יכול לעמוד איפה שהכביש. סבבה. אז פה, ואני מנסה לחתוך את כן. סבבה, ולהכניס לו עוד אגרוף. סתם כזה בפלר נחמד כזה. סתם בשביל הקטע. אוקיי. מה? זה היה לונגבו. כן, אופס, סורי. זה היה, התבלבלתי בזה, זה סורי פיסט. אחלה. אני חייב לומר שלפלדין היא ממש קל לשמור על קונצנטריישן. נכון. הפלדין שם בשביל לעשות קומפל דיול ופרייטנינג וכל מיני דברים כאלה. יותר יעיל שכולם מרסקים את כולם. טוב, האם העכביש מביא ליצור קאבר? מספיק, כן. כן, אז דירק גם ינסה לעבור לצד השני. גלגל אקרובטיקס. אתה עובר צד? אני מנסה לראות, כן, אני יכול, יש לי להגיע עד לשם, אני אגלגל, רגע. אקרובטיקס, אתלטיקס לא פה ילד אני מניח. לא, אתה לא רוצה לדחוף אותו הצידה. אתה רוצה לעבור מתחתיו. אם אני יכול לעבור בזמן שאני דוחף אותו נראה לי יותר קל, אבל... לא, אתה לא מסוגל לעבור אותו, אתה לא מוצא את ה... אתה נתקע ברגליים שלו. אתה בא, מתחיל לדחוף אותו ואז הקביש עם יד אחת דוחף אותך חזרה. טוב, אז... אתה ככה, אתה בא אליו ככה ומנסה למצוא דרך לעבור בין כל הרגליים ואז פשוט רגל שלא ציפיתי אליו, פשוט ככה... כזה. אז דיר כזה ימתח את הראש שלו למעלה, יניח יד על הכביש, יביא קפיצה קטנה ומשם ישחרר שני אלדריץ' בלאסט על הבחור שנמצא. אוקיי. זה סמייט, זה בלאסט. זה האנטר סמארק, אמרתי שהעברתי? לא, לא אמרת. לא אמרתי? אני יכול לומר? כן, אתה יכול לומר והאלדריץ' בלאסט הראשון מפרק אותו. אני רואה אותך עושה אלדריץ' בלאסט ואני אומר פוזר. אני הרגתי אותו, אתה לא. רגע, רגע.
בתור שלי, אני דופק ספרינט, ופתאום אני מופיע פה, ואז אני מתבאס, כי אין לי שום דבר לעשות. אוקיי, סיימנו. אגב, מי שהולך לחדר תוך כדי שהוא דוחף את חברי הקבוצת די בעצבניות, כי הוא לא פוגע בשום דבר. ברגע שאתה נכנס, ברגע שאתה מקווה שנכנס, גם אם אתה תקרא או לא, פשוט הוא ממלא את כל החלל. התקרה פה בגובה של הספית. ואנחנו נעשה רגע הפסקה מתודית, בזמן שאני אתחיל את רול 20. אוקיי. הוא לא הולך לי היום בשביל. אוקיי. עכשיו בעיקרון צריך למצוא איפה הדלת הסודית פה, או למצוא את הדרך מסביב דרך ה... למה הדלת סודית? רואים את הדלת. אתה רואה דלת? אני לא רואה דלת. פה יש מין עמוד קטן. אני יודע... פה יש דלת. לא ראיתי. ואם אין דלת, אנחנו ניצור לנו דלת. כן, אתה צודק. זה הגישה. כן, פה אתם רואים דלת, ומכל צד שלה יש פשוט גוש גדול של קורי עכביש. אני מפרק את הגוש ה... רייג'ינג מפרק את הדבר הזה. ברגע שאתה מפרק את הגוש, אז אתה רואה שבפנים יש פשוט פסל של גמד. נסתכל על הפסל הזה, אפשר לגלגל ארקנה? למה? לא יודע, נראה לי איזה קסום? לא. זה פסל של גמד או גמד שהפך לפסל? נראה כמו פסל של גמד. הגמד הזה מחזיק... הגמד הזה מחזיק מקוש. נער, אתה שומע משהו זז? אני מחפש בחדר הזה... חפצים מעניינים שנשארו מאחור, או אולי... לא, יש פה פשוט קורי עכביש. עד כמה הפסל נראה לי מציאותי? לא רע, הוא נעשה על ידי גמדים כנראה. אני קורא את הקורים של השני גם גמד, נכון? גם פסל של גמד, זה מחזיק פטיש ואיזמל. אבל הוא לא נראה לי כמו באמת גמד אמיתי שנהפך לפסל. גלגל אינבסטיגיישן. Okay. I will stop raging because I can't wait. אתה יכול להרביץ לעצמך. אני בא מרביץ לפלדין על הדעה שלו. אני רוצה שנער ינסה לשמוע אם יש פה מישהו עדיין זז או משהו. לא נראה לך שזה מישהו שאובן, אלא שזה באמת פסל. גלגל פרספשן לנער. ייי, אני אוהב שהוא כלב והוא מקבל אדוונטג' על שמיעה וריח. יש קרקושים מעבר לדלת. אוקיי, איזה כיוון הדלת נפתחת? רגע, אילם, עליה... החוצה, אליכם. אלינו. רגע, לפני שאני עושה את זה, יש הזדמנות עכשיו שזה יפעל. דירק מטיל על הדלת את המיינר אילוז'ן של דלת. שנייה רגע. אוקיי, אני ניגש לעכביש, אני שואל, שאול? את האמת שעדיף שפלדין דראו רחוב על הכביש יפתח דלת ואתם תתחברו? אני לא רוצה לפתוח דלת, אני רוצה לשלוח את האימפ שלי שיזכור. אבל אני לא סומך עליכם שלא תנטשו אותי לבד. אתה יכול לשבת... אני מציע בכבישית שתתחברו ושנינו נפתח את הדלת ותשלח את האימפ בלתי נראה בכל מקרה. אבל כשהדלת תיפתח, יראו דראו רחוב על הכביש ולא קבוצה של הרפתקנים. אוקיי, בסדר, הכביש הזה מדבר בצורה הגיונית. אתה לא מבין מילה. פרי. אני למדתי כבישית 3 שנים באקדמיה להכבישים. אקדמיה להכבישים, כן. המסך שנהיה לבן, רגע. אוקיי, עכשיו אני אומר. דיר קולה. אז רבותיי, נא להתחבא. אוקיי. אוקיי, אז סטלף, הוא מניח. רגע, אז תסבירו לי את התהליך פה. האנשים מתחבאים, דירק יושב, מתנהג כמו דראו קלאסי, רחוב על העכביש, פותח את הדלת. ועל דירק רחוב עורב בלתי נראה. רק רגע.
יש לך, שחר, יש לך מיינר אלוז'ן? גם לי יש מיינר אלוז'ן. לא, כי אם הוא יש לו שיטיל את זה תוך כדי, נראה את זה במסך טלוויזיה, מה אם רואה תוך כדי שם. אז הוא צריך להיות אילוז'ניסט וויזארד. אוקיי. אתם פותחים את הדלת. אני לוקח פולר מאסטר. אתם פותחים את הדלת. ודבר ראשון, מאחורי הדלת יש חדר נוסף, נראה מאוד דומה, רק קצת מבנה שונה. Sparkling veins of gold strike this hall. ונראה כאילו באמת זה עורקי זהב שנשמרו ככה ולא נחצבו. יש פה, אני אקדם אתכם קצת. אני מסמן לצל כזה. אני חושב שהם רק הציצו דרך הדרך. אני רוצה שהם יראו מה יש. כן. יש פה... רגע, אתם פתחנו את הדלת. אז... פתחנו את הדלת. ואתם רואים לפנים... החלטנו לא לשים אילוז'ן הפעם. אתם רואים עוד כמה טרוגלודיטים ועוד כמה כבישים. ולא שתכנסים, כולם מסתכלים עליכם. אבל באמת לא נראה שהם תוקפים יד. זה פשוט מסתכלים לך קצת מוזר. אני רוצה שדירק יגלגל אנימל הנדלינג ותקבל לזה יתרון. כי אתה רוכב על הכביש. אי אפשר פרפורם או משהו? לא, זה הם לא בדיוק יצורים שמסוגלים להעריך פרפורמנס. פרפורמנס בונוס הרבה יותר גבוה מאפס. אני יודע. ובינתיים ככה נראה שהם פשוט ככה מסתכלים עליכם, כי א' זה הכביש והם רגילים לזה, ויש פה דראו והם רגילים לזה, אז הם פשוט מסתכלים עליכם. אני אסמן להם עם היד לזוג. קדימה או אחורה? כמו כן, גם פה יש כל הכביש מכסים את התקרה. למעט הטרוגלודיטים מחזיקים מקושים, מנסים לחצוב את הזהב מהקירות, לא בהצלחה יתרה, הם עוצרים מסתכלים עליכם שנכנסים. יש פה דלת שמובילה... שנייה, כן, the door to the west. Emblazoned with a bronze relief of a mountain with fist-sized depression in its center. ויש גם דלת לדרום. שנייה, מה היה הפתק שכתבתי לעצמי, למערב או לדרום? בוא נראה, די בטוח שזה היה למערב ולא לדרום. אילן, תגיד לי שלקחת אנדר קומן. כן, יש לי אנדר קומן. תגיד להם ללכת מפה. אני אומר להם, אופו מכאן באנדר קומן. לא נראה שהם זזים. אני מוסיף לזה תנועות גוף. בינתיים נראה שאחד הטרוגלודיטים חזר לחצוב בקיר. ואתה רואה שבאמת לכל אחד מהם יש ערימה קטנה של גושים קטנים של משהו שנראה כמו זהב. אוקיי. קיירו, אתה איתם? אני חייב לבדוק רגע על מה קומנד צריך... או, יופי. קומנד זה וויז סייב, יש לך מילה אחת לעשות משהו. כן, לא, לא, אני יודע, רציתי לבדוק על מה הוא פועל ועל מה לא, ולדעת אם אני אשתמש בו עכשיו. אוקיי, אז אני אשתמש בקומנדה להכביש. מה הגובה שתקרא רגע? 10 פיט. 10 פיט. אנחנו על הרצפה, תכלס. כן, כן, אז אני אומר, ואני אגיד לו... מה יותר רגע לי? צא אופלי. לא, לא. איט, ותצביע על אחד מהם. אוקיי. דיבאוור, ואני מצביע על אחד מהאחרים. זה וויז סייף של 15. שנייה. שלחתי את הלחש נראה לי. לא. עכשיו שלחתי את הלחש. אוקיי. זה אמור לעבוד. רגע. שנייה, אני מנסה לסדר פה משהו שלא יעשה לי יותר מדי בעיות. האמת,
אילם, אתה יכול להגיד ליצורים דיבור דאק, את הכביש אם אתה מטיל את זה בחייס? אני יכול להגיד לשניים, זה לא יספיק. זה אמור לעבוד, משום זה לא עובד, טוב, אני אסדר את זה אחר כך. אתה פוקד על הכביש לאכול את אחד הטרוגלודיטים. אני פוקד עליהם לאכול, אני אומר להם דיבאור, כן? אני לא יכול להגיד להם את כולם. הוא יכול לתרגם את זה בתור אחד או בתור כולם, מה שבא לו. אתה פוקד על הכביש לאכול אחד מהם. כן. בוא נראה, זה הולך להיות מעניין. Wisdom save מהכביש. 15 זה ה-DC. בוא נראה אם זה הכביש של עמל בקולג'. לא. מה שהוא עושה, הוא נותן, בוא נגלגל אחד קוף שלוש. דיבאוור זה יותר מלאכול, זה עד לקצה. הוא נותן ביס בתוגלודית שממזרח אליו, ולא נראה שזה השפיע יותר מדי, הוא מפספס, ואז מנסה לשרוט אותו ולנגוס בו. ערן? כן. האם אפשר לטעון שהיה מגיע לו אדוונטג' בגלל שהטרוגלודית לא ראה את זה בא, לא קיין לו אליים? לא, אני לא הולך עד לשם. עכשיו אנחנו רואים את ערן משחק עם עצמו. וזה נראה שגם הכביש מופתע שכל זה קרה, והוא מנסה להחזיר לטרוגלודית, ובינתיים אחרים נראים שדי משועשעים מכל זה. ובינתיים פשוט ממשיכים לפספס אחד את השני. בינתיים כן, פשוט ממשיכים לפספס אחד את השני. אני מרחם על הכביש ורץ ותוקף את הזה. רגע, רגע, רגע. רגע, לא, רגע, תן להם לרצוח אחד את השני. אין לו שום דבר מיוחד נגד זה, אז זה פשוט... אבל מה ששכחתי לגבי טרוגלודיטים זה שהם נורא מסריחים. נכון? דרך אגב, ה-HP בר שלי לא מתעדכן לפי הדף מו. למה? אני לא יודע למה. כתוב 66 והוא אמור להיות על 56. זה אמור להיות מעודכן, תוודא שזה סליחה בסדר. נעשה רענון. כן. אז הוא נותן ביס טוב בתוגלודית שלא נראה שמח מזה, אבל לכביש מסריח. והוא פויזנד. הוא... שהוא עמיד לפויזנד? לא, הוא לא עמיד לפויזנד. שנייה רגע, שניהם פויזנד? שניהם עמידים לפויזן. לא, הכביש... שניהם משתמשים תכלס באפקט של פויזן, ואף אחד מהם לא עמיד לפויזן. שניהם בעצם מורדים. שניהם פויזן. אז הוא מורעל, והטרוגלודית נסה לנשוך אותו שוב. וואו. טוב, סיימנו עם הכביש. אני בינתיים מגיע לכאן. אתם פשוט עומדים וזה מסתכלים על זה שזה קורה? אני מתקרב לזה של לבד. אוקיי. כן, גורר איתי את כולם בדרך. הוא די מצפה שאני אנשח אותו, נכון? אין פה... תגלגל סטייל. או שהוא ממשיך לעבוד על העזר. למה באמת כן, ברגע שאני מתקרב אליו זה ככה, הוא עומד ככה, מחזיק את המכה שלו בזהירות כזה. ערן, אני יכול בינתיים לעשות רדיאקשן? מה אתה רוצה לעשות? אני רוצה לחכות שאו הכביש הזה ימות או שזה שהוא נלחם איתו ימות, ואז אני רוצה לעשות פיירבול. יש לך שני חברי קבוצה בפנים באותו חדר. פיירבול. ואת האיפ שלך. פיירבול. האמת אם אני מכוון את הפיירבול לכאן, הוא לא יפגע באף אחד מכם. השאלה אם אתה יכול לראות את המקום הזה, כי זה מאחורי כמה אנשים. ופיירבול פוגע מעבר לפינות. אני חושב שיש לי קו של פינה. פיירבול עובר דרך, פוגע דרך פינות. אתה תפדה אותנו. אוקיי, בסדר. ריין, אתה עושה משהו עם התוגלודית הזה? אני משך אותו.
אוקיי. אני רוצה מרכז בבקשה. בואו נגלגל לזמן. תמרכז לי בבקשה. ערן. תודה רבה. לא יודע, חבר'ה, היה לי ממש נחמד שמישהו אחר משחק את כל ה... כל הקומבט, לא? כן, היינו יכולים להביא לערן להמשיך לשחק. גלגלתי 20. כל הכבוד. אני רוצה לגרום לשני האחרים גם להיכנס לקומבט עם הכביש, כי כרגע זה רק שחרר. למרות שאנחנו מתחת לאדמה, אנחנו לא רוצים לפגוע בכבישים באמת. הם תקפו, לא רוצים לשנות. קיירו, ראשון. טוב, אני לא רוצה לצלוט את האחרים. באמת אני פשוט נראה שני רזג' בלאסט על אחד. וזוז אחרי זה, בבקשה. ואם לא בא לי, מה אתה עושה? הוא יוכל אותך פשוט. אוקיי. אוי רגע, אנחנו ממש טובים נגד הרעל שלהם, אז עכשיו אני וראי. אוקיי, טרוגלודית ראשון. מזהה שמישהו ירה עליו, אבל אין לו מספיק טווח כדי להגיע. הוא מול הקיר. אז הוא פשוט ינשך את העכביש שלידו. זה הגיוני. זה מאוד הגיוני. זה טורלוגית, או שלא קוראים את זה. כן, ידענו מה אנחנו עושים כשנכנסנו לפה. ותורדיר. אוקיי. דירק רואה שמישהו מנסה לנשוך, לפגוע ברעין. אז איפה דף הדמות שלי נעלם? לא יודע, איפה שמת אותו? ממוסגר מאחורי הטרן אורדר, מסתבר? דאבל קליק על הדמות שלי. לא, הוא היה סגור מאחורי הטרן אורדר. בקיר זה קרוב איבדת את עצמך. כן, כן, אני מעביר את האנטרס מרק למספר איזה? 2? 2, בוא נתחיל עם 2. כן, מספר 2. ופוגע בו וורהמר מכה הראשונה. אם הוא עדיין חי? כן. יש להם. וורהמר מתקה שנייה. הוא עדיין חי. אוקיי, וסיימתי תורי. תורי, I would like to rage again, כי הרייג' שלך לזזל בין הפירות. Can you rage while spidering? יפ. זה לא לחש. זה לא לחש, it's an ability. אוקיי. I will bite. You bite its head off. והסתובב והתכונן להמשך הקו צל. אוקיי, צל מתוך סטלף אני מניח יסתער פנימה ויעשה את הדבר הבא. 1, 2, 3, 4, 5, 6. רק 3, רק חצי אם אתה נע בהתגנבות. מתוך עצם זה שעכשיו אני מתפרץ פנימה, אז אני מנצל את ההתגנבות. ברגע שאתה מוסווה ואז נע בתורך לא בחצי מהירות, אתה מאבד את הסטלט. I see. למרות שיש כמה יכולות שמבטלות את זה. לא לך. כן. אוקיי, בסדר. אז אני פשוט אמשיך כמו שאמרתי עד עכשיו, ואני אגיע עד לכאן. ואני אתקוף אותו פעמיים, ויש לי שאלה לגבי זה. אם הוא כרגע בקרב עם הכביש הזה, האם זה נותן לי אדוונטג'? לא. זה third party combat. זה... לא אליי. הוא בקרב באופן כללי, בלי קשר אליך או לא אליך. לא אליי. אוקיי, קרן, הנה התקפה הראשונה, הנה התקפה השנייה. לצערי זה לא 27, ואני... ממצמץ ומוצא את עצמי פה. אני ממש מדבר אותך ועושה ככה עם העיניים. הוא פשוט ככה מריד את הברדס וכשיש כזה פומפ ומופיע במקום אחר. ככה. עידן. רגע, מסתכל.
באמת מבוגרים לי. רגע, רגע, אני רוצה שהכביש גדול ריין יגלגל קון סייב. עם פלוס 4. פלוס 4 לא מספיק. רגע, שנייה, בלי... מה? פלוס 2, זה. מה? שנייה, בודק אם אני פרופישן. הוא בודק אם יש לו פרופישן, זה משהו. לא, אין לי. אז you're poisoned. אני עכשיו בודק אם פויזנד אפשר לתקן ולי אופן. וגם... גם דירק שגלגל קונסייב. אתה יכול להיכשל, זה מה שאני אומר. אוקיי, אבל אתה לא. אני יכול להיכשל, הסיכוי הוא מאוד מאוד נמוך. אתה חסין... פחות מ-20% להיכשל. אוקיי, אתה חסין לטרוגלודיטים לשעה. התרגלת לריח. שלוש... שואל את עצמך אם זה באמת דבר חיובי. כן, כן, אני באמת שואל את עצמי. אתה הטרוגלודיט למטה מרביץ להכביש? וזה עושה לו ארבע, לא, שמונה דמג'. ריח זה סמל. כן. זה סטנץ'. סטנץ'. I don't breathe. What do you mean you don't breathe? I hold my breath in combat. I don't breathe, it doesn't work. לא היית מוכן לזה. אני הרגע... הוא אשכרה ראה את זה קורה לפני רגע. כן. אני מבקש ממך שתגיד דבר כזה מראש. אוקיי, next time. אוקיי, אז זה מה שתורגלית אחד עשה, ותורגלית השני גם ננסה להרוג את העכביש המעצבן הזה. עושה לו עוד 3, ואז עוד 5, והעכביש עדיין עומד. כן, איזה זולד אגב בשבילה. לאו. שאלה, אם אני תוקף את אחד בחץ וקשת, זה ביתרון כי הייתי בסטל והוא לא מוכן אליי? לא, זה בחיסרון כי הוא על הרצפה וגופה. הוא מת, אוקיי, לא ראיתי שהוא מת לגמרי, סורי. כן, הם כל כך קטנים שלא רואים את הסימון שלהם. כן, לא, זה גם קצת, זה בחושך, אז כאילו לא שמתי לב. לא, הבעיה זה העיגול האדום, הוא די מסתיר את האיט. אני מסוגל להבין למה, אוקיי, אני אשתדל לבטל את העיגול. או לשנות צבע פשוט. 2-3. אני יכול לראות על 4? יש לו קצת מחסה. השאלה אם זה יהיה ביתרון, כי כאילו הוא לא מוכן אליו. כי הייתי בסטלף. כמה זזת? 3. סבבה, לך זה. תעשה דבר, אז זה כאילו זה... יש לך יותר, לא? כן. כן, יש לי יותר, אבל כאילו נחשיב 10-10, אז כאילו זאת 30 פיט. סבבה, לך זה. מדרום רק יש הקאבר. פגע? חתיכת גלגול. כן, כן. זה פגע. סבבה. ועכשיו השני אני מניח שלא ביתרון. תגיד. כן, רגיל. אוקיי. מי צריך יתרון? לא יודע, אני לא מדבר על יתרונות, ויתרונות זה לא משנה, פשוט ככה. נהדר. ועכשיו אני חוזר, כאילו, בריצה. 1, 2, 3. אוקיי, עכביש גדול יעשה קון סייב נגד סירחון. והוא בסדר הפעם, הוא כבר לא מורל. והוא נושך את התרגלודית של לידו. וקורא אותו לגזרים. ואז הוא ככה מסתכל מסביב, תוהה, מה זה כבר לא יכול לקרות כאן, טוב קיירו. הולך לכאן, ויש לי קו ישיר, יאללה שנייה, זה דבס על הכביש, בוא נסיים אותו. אני רואה את זה בתור טעות כל כך גדולה. אבל זה לא התור שלי לצערי. הכביש סיים את דרכו. צפוי. טוב, דירק בתורו יצעק בקולי קולות באנדר קומן, איך אתם טרוגלודיטים מטונפים לפגוע בחיה הקדושה? שישמעו כמה שיותר? אתה לא שומע שום תגובה.
אני רוצה שאחרים ישמעו את זה. אם הכהנת בדלת הבאה, שהיא תשמע את זה. זו המטרה. מה אתה עושה בדיוק? אתה לא מבין אנדרקומן, אתה לא יודע. דירק צורח משהו, זה קורה הרבה. אני רואה שאתה צועק וקולה, כן. אתה לא אומר שזה נורמלי. אה, זה דירק עונה לך, זה למקרה והדרקו שלא יתקפו אותנו מיד כשהם יראו מה קרה בחדר הזה. ואירן, ה-HP שלי עדיין לא מתעדכן, לפי הדף מות. חכה רגע. תעברו עליי רגע אחד, אני הולך לבדוק מה יש בחדר, אבל אני מבטיח לכם, אם אתם לא צ'יפים אותי אף פעם, אני הולך למצוא קבוצה חדשה. נר נשאר לידך ונר יודיע לי מה... אני לוקח את החתיכות זהב של הרצפה. אוקיי. כדאי לכם להיות בחדר השני דרך אגב. אני מתחבר. אגב, איזה מהם זה דלתות? זאת דלת? כן, כן, כן. אבל אנחנו יודעים שיש, קיירו, אנחנו יודעים שיש פה אויבים, דלת תיפתח בלי הסבר, כנראה יתקפו אותנו. עדיף לך להתחבות בחדר השני כשאתה מחפש. כן. אני אשאיר איתך את נר ליד, נר יוכל להריח ברגע שקורה משהו. אני לידך, הכל בסדר. לאו, אתה מחזיק, תרגיש את... בן, בן, בבקשה. על הכתף שלך, ו... לא, אני אומר, תחכו בזה. בסדר. כן, כן. ואני מתחבא מפני קיירו. ערן, אני אומר לנר שאם אני מביא לו את המידע המנטלי שאויבים נוספים מגיעים ושצריך לתקוף, שילקק את קיירו ביד. ואני אומר את זה, קיירו, נר ילקק אותך אם אויבים יתחילו לתקוף אותנו. או שתרגיש את החץ חודר בחזה. אחד מהשתיים, מה אתה יגיע קודם? אתה כביש, אתה לא יכול לדבר. הוא עושה לך... סלרפ, סלרפ, סלרפ. ודיר עוד פעם יוצר את הלוח, אילוז'ן של לוח עם מילים שהוא יוכל לסמן מה הוא רוצה לומר עם בנו. אוקיי, אני רואה קורנט היט פוינט 66. לא שינית את זה. זה לא נכון. אז תשנה את זה. אני שיניתי את זה בדף דמות 56 מתוך 71. ועכשיו זה חזר חזרה משום מה. אני רואה 66 מתוך 71. אוקיי, אז דף הדמות כנראה לא התעדכן רק במסך שלי. עוד פעם לא קורה פה. לא 566. תישאר למה שאני משנה אותך. אבא נפתח את השוק. הכל, הכל. במחשב. Go forward. טוב, בזמן שאלה נאבק עם המחשב. כן, טוב, אני פותח את הדלת. הדלת נעולה. הדלת השנייה. אני בא. רגע, רגע, צל, שקט. צל, לא עדיין, עדיין לא. דירק ינסה לפתוח את הדלת השנייה. מה בסטלף יוניט? מה בסטלף אופריישן? לא מובן, תשארו מאחורה. אנחנו יודעים שיש דראו פריסטס פה, קארו. אני חצי דראו, זה הכביש. אנחנו נראים נורמלים פה, אתה לא. אני אזכר, אני מתחבא, אני נשאר. אני עושה את זה בשקט, אתם תפתחו. אני לא פותח את זה, אני רק פורץ אותה. טוב, דירק ינסה לפתוח את הדלת הזו. הולך ללאו ממש טוב היום עם להתחבא. שנייה. כמה זהב קבוצתי אספנו בחדר? לא אספתם כלום. לאו אמרתי שלקחתי. מה? אמרתי שלקחתי את החתיכות זהב. אתה מרים את זה ואתה מסתכל על אותה מקרוב, אני רוצה שתגלגל נייצ'ר. It's full gold. לפחות הוא מונק ויש לו ויזדם. בגללי הכבישים. Nature מובסס אינטליג'נס. נכון, זה לא הגרסה הזו. כן, זה נראה כמו בלוקים של זהב שכל אחד משווה כנראה 10-20 גולד. לוקח הכל. תרשום גושי זהב מחדר 5B. אתם יודעים מאיפה הסיפור של זהב שוטים, נכון? לא. נן? אוקיי. אני מצטער שאני יוצא לך את זה, אבל הספרדים מצאו זהב בדרום אמריקה, ניסו 17 ספינות בגושי זהב מרובעים, הביאו את זה לספרד, ואז זרקו את זה לתוך כבשן בשביל להתיך את זה. הנקודה היא שזה ברזל גופרתי, נהיה גל של ברזל גופרתי, וכל הכפר סביב מת. למדו שיש דבר שנקרא זהב שוטים, וזה
גופרייט איירון וזה לא עזר. קיירו משחק קצת עם כלי פריצה בתוך הדלת ולא מצליח לפתוח אותה. אפשר בבקשה? הדלת השנייה, כן. הדלת השנייה, דירק יבדוק אם היא פתוחה. פשוט. רק בודק אם היא פתוחה. היא פתוחה. זאת אומרת, היא לא נעולה. נתחבא בבקשה לפני שאני פותח את זה? כן, כן, אני כבר לא בחדר, אם לא שמת לב. טוב. אז דירק, כשהוא יושב על ריין, פותח את הדלת. אוקיי. וממשיך כמובן עם המשחק של אני דראו רוכב על הכביש וזה נורמלי לגמרי באזור. והעורב הבלתי נראה עדיין נמצא לך על הכתף. אוקיי. יש פה עוד דלת? כן, יש פה עוד דלת. כן, דיר תפתח אז גם אותה. אתה רואה שהדלת הזאת זאת דלת, זאת לא דלת אבן כמו שראיתם פה בדרך כלל, זאת דלת ברזל ויש לה בריח שסוגר אותה, בריח גדול שמחזיק אותה. מהצד שלנו? כן, מהצד שלכם. יש חלון קטן לראות דרכו? לא. לא, אז בוא נפתח. אני, לא, אני עוצר אותך ומתחיל להקיש על הרצפה 10 פיט קדימה ממני. אני רואה משהו בפנים? לא. אני דופק על הדלת, משהו מקרב לדלת? ברגע שאתה דופק על הדלת, כן, אתה מרגיש הליכה על הרצפה, משהו מתקרב לדלת, ואז אתם שומעים בפנים קול נשי שואל שאלה חזרה, נו, החלטתם לשחרר אותי? ספרי לי ביאת, אני פונה אליה באנדר קומון. כן, היא אומרת את זה במדוברת. זהו, מה שהיא אמרה, היא אמרה באנדרקומן. לא, סליחה, היא אמרה באלפית. באלפית, אז אני עונה לה באלפית. מי את בדיוק? אני רק לוודא את זה. אתה כסוער אמור לדעת את מי אתה. כן. אני לא בהכרח בסדר. לא, זה מאוד פשוט. אם זה בעל ברית, אני משחרר אותו. אם זה אויב, אני משאיר אותו תקוע. לא, אתה מחפש את הקלאסר של פרטי האסיר? איפה שהוא, רגע, איך קוראים לו? דרך אגב, הכביש מורעל או לא מורעל? לא מורעל. אוקיי. זה פי ראונד וסגל. כן. אוקיי, אז אני לא מבזבז לי אוף הנד עליך. הם מסתכל על הכתף של צל ומסתכל דרך העורב לראות מה הם עושים שם. וכשאתה שואל מי זאת, אז היא אומרת לך, לא באמת, אפילו את זה תנוח אני נתת לי את הכבוד שלי לזכור את השם שלי? מרתה מון שדו. אני יודע מי זה מרתה מון שדו? גלגל היסטוריה? תקשיב, זה מרתה. מרתה לא יכולה להיות גלגל. אני יודע, אבל אני רוצה לראות שניים. כן, מרדר אוף. כי אימא של שתי גיבורי על. אנחנו לא יכולים... אני יודע. מגיע סופרמן ופורץ את המקום ומצרים שרירה. לא נשמע לך מוכר משום סיבה. אני... הרגע של הכביש נשלחת קדימה ויש רווח בדלת? ולמעלה, למטה, משהו? לא, אני רואה כאילו היא סגורה טוב, כאילו זה סוג של תא מעצר. אז אני מנסה לפתוח את הבריח עם היד. אוקיי, אין לך בעיה לפתוח את הבריח. אתה שומע את אתה מרגיש את התנועים בפנים, זזה לאחור. תוך כדי. שני, אני רוצה לבדוק את הנושא הזה של בליינד סייט עובד דרך מכשולים, אני חושב שזה לא נכון דווקא. בליינד סייט עובד דרך... אני יכול לשלוח לך את האנטר עם D&D ביונד. אני יכול להסתכל על זה בשנייה. אני מכין חץ וקשת למקרה שאני רואה אותה תוקפת. אתה לא רואה, אתה אפילו לא רואה אותו זור. אין שום דבר בנוגע למחשב. אם אני רואה התקפה, אתה יודע מה, בסדר. אם אני רואה... אני פותח את הדלתים. משהו עוין, אני יורד. שתי רגליים, ונשאר עם שני רגליים מוכנות כאילו, יש לי מספיק רגליים. אני לא אמחק את מה שאמרתי, אבל בליינסט לא אמור לעבור דרך קירות. בשביל זה יש טרמור סנס. אוקיי. אני פותח את הדלתות. יש עכבי שחור גדול. אוקיי. אתה פותח את הדלת. ומאחוריה אתה יכול לראות אלפית, נראית יחסית גבוהה,
שזופה עם שיער בלונדיני, והיא ככה מסתכלת עליך, והיא נצמדת לחלק האחורי של התא, כשאתם נכנסים, כשאתה רואה את הכביש העצום הזה. הוא רוכב עליו? על הכתף שלה יש לך בראש, וככה מסתכלת עליך בת של... אוקיי, מה עכשיו? בעיקרון יש על המגן שלי את הסמל של או כאילו זה, איך קוראים לזה? Order of the Gauntlet, אתה יודע, אירן. אוהו, זה שכחתי. ואני, וכל השריון שלי מלא בסמלים של טיר, זה לא כאילו... רגע, איך אתה אמור לנסות להתחזות לדראו בדיוק? אני אומר להם שאני מרגל מלמעלה. היא ככה מסתכלת על שניכם, אתה לא מסתכלת על דירק, זה הכביש, ואומרת, מי אתה? אני הוא דירק, בנה של, שכתבתי את זה, של מרדין. השם הזה לא מוכר לי, אתה חדש פה? כן, אני רואה, מי את בדיוק תזכיר לפני שנראה לי אני בעמדת כוח כאן? היא נחת ככה, אודבלי. אמרתי, מרתה, מון שדו, זה לא כזה קשה לזכור. אני לא מכיר את השיר, את השם. גילם, תוך כדי שאתה מדבר, הכביש מסתובב 90 מעלות ככה שאתה חייב להסתובב, אני ממשיך לדבר איתה. ריין, די. אתה בסדר? פעם ראשונה שאני רואה מישהו רוכב על הכביש. כן, הוא... חבר טוב, הוא מתחיל. רגל בא ועושה לו כזה. כן, בדרך כלל הכבישים אולי מצייתים לכהנת, אבל לא נראה שהוא מחבב את זה שאתה רוכב עליו. אני בורחתי על ידי אמי והיצורים הקדושים. את רוצה לספר לי מי את בדיוק? אתה אומר ששכחת את השם שלי שוב? לא, את השם שמעתי. אני לא יכול להקשיב לדבר הזה יותר, אני פשוט הולך. טוב, מאוד פשוט. אני דירק, פלדין של דירי, מסדר הקפה בי למעלה. באתי ללקום בכהנת מסוימת פה. מי את? אוקיי, זוזו מדרי. ברגע שאתה מתפרס לך לתאי ככה, היא ממש יחס לתנוחה הגנתית, אתה רואה ש... שתי הידיים שלה פשוט ככה, אחת נדלקת בלהבה והשנייה נדלקת ככה עם ענן כפור כזה, והיא ככה מסתכלת לכיוונכם, רגע, טיפלינג, מה אתה עושה פה? מי אתם באמת? אמרתי לך, אני מודיר כפלדין. כן, זה הפלדין שלנו, כמו שהבנת. טריק מגניב יש לך שם עם הידיים, אני אוהב להגיד לך. הכביש עושה לה כזה עם אחד הידיים כזה, איי. בכל מקרה, אנחנו נשמח אם תוכלי לספר לנו כל מה שאת יודעת, ובתמורה אולי באמת נסכים לשחרר אותך מכאן ותוכלי לצאת לדרכך ולעשות מה שלא תרצי לעשות כאן, אנחנו לא באנו לפגוע בך. ונשמח למידע על, על חצי אלפית אפלה מסוימת, בשם, אני פותח את הפתק, זה השם שלה. איך קוראים את השם הזה? אני לא יודע, מה כתבת שם? לא, זה מה שכתוב בג'וב בורד שלך. קלנדי? מאיפה שלפנו את זה? פי ארפר דפט. כן, זה השם שלה, זאתי ממסקל בורד. אם אתה שואל את זה, היא אומרת... לא, אני לא מכירה את השם, אבל למען תהיה לי יותר קל להראות לכם מה זה המקום הזה, אם תוכלו רק לעקוב אחריי לרגע. רק מי את לפני? רגע אחד, לפני שאת יוצאת מהצע הזה. למה את נמצאת כאן בכלל? באתי לפה, אני רוצה ש... אני רוצה שדירק ו... לא, אני חושב שאני אעשה את זה סטרייט.
זה מאוד מצחיק, כי השיחה נראה מתבצעת בשפות שונות בכמה משלבים. דירק מדבר אליה באלפית, קיירו מדבר אליה בקומון כנראה. כן, קיירו מדבר בקומון? כן. אחת על הבדל. הקביש מדבר אליה בקבישית, ואף אחד לא מתייחס למה שהוא אומר. כן, בקומון היא עברה לקומון ברגע שהוא הגיע, וכאן מסתכלת עליכם, אני ירדתי פה למבוך, לחפש קצת מזל, ותפסו אותי פה. כן. סגרו אותי פה בחדר הזה. ואת רוצה שנאמין שמישהו שהדראו מכירים אותו הגיע מלמעלה? מה זאת אומרת הדראו מכירים אותו? את אמרת שאנחנו אומרים לדעת את השם שלך כששאלתי אותך לשמך מספר פעמים. כי היא חשבה שאנחנו אלה שתפסנו אותה. כן, חשבתם את שקלט אותי. למה שתגלי למי שקלה אותך את השם ולמה הם היו אמורים לכבל אותה? אם... ככה מסתכלת שירות עליך דירק כשאתה אומר את זה, וככה מסתכלת שמאלה על הטיפלינג וימינה על הצו. עקרונית הצו עדיין מתחבא. הצו עומד בחדר פתוח. אין דבר אחורה. יש עוד כך. וככה אומרת, אתה עם הסמל הזה ועם החברים האלו, אתה לא מכאן. אז הנחתי שבאתם לשחרר אותי. אני רואה את הסמל דרך הדלת, אני מצטער, אני יורד כבר מהכביש כשהוא מתחיל להתנער. אני מתנער מהפלדים. את לא יכולה בדיוק לראות דרך דלת, כמו שאני יודע, או שכבר הייתי יכולה לצאת מכאן הרבה לפני? לא, אני לא יכולה לראות דרך דלת. אז איך את ראית את הסמלים עליי בזמן שדיברתי איתך כשהדלת הייתה סגורה? לא ראיתי, ראיתם כשנכנסת. אבל שאלת לך לשמך ואמרת את שמך. דירק, אלוהים אדירים, תבדת כאן, יקזירה. אוקיי, דירק, תפסיק לדבר, בבקשה ממך. אני עושה... היא לוקחת עוד צעד לכיוון החוצה, אלא אם כן מישהו תופס אותה. אני אתפוס אותה. אני לא תופס אותה, אני רק מכוון אליה, לא, אני לא מכוון את המטה, אני אומר, חכי רגע, אולי אנחנו נוכל לעבוד ביחד. את רוצה לצאת מכאן, אני מניח. כן. אנחנו נצא מכאן, בסופו של דבר, למה שלא תתלווי אלינו? לאן אתם הולכים? אמרת שיש את המקום שאת יכולה להראות לנו, אני חוזר על השם. את הגעת למבוך מסיבה מסוימת, נכון? באת לחקור את המבוך ולמצוא אוצרות? כן, כן, כזה. גם אנחנו. אני יכול לקבל אינסייט. גרגל אינסייט. אני משתמש באינספיריישן ששמרתי עד עכשיו. בכל מקרה, את באת לכאן למצוא הצרות, אנחנו בדיוק אותו דבר, בואו נכאן למצוא הצרות. אני חושב שיהיה לך קצת יותר מזל אם תצטרף אלינו מאשר לעשות את זה לבד ותקלי עוד פעם. שנייה. חבר'ה, אתם מפרים לי באמצע נאום, הוא חוצב לעבוד. לא, אני נהנה מהסך דעת שאתה עושה. דירק יכול להבחין, אתה יודע מה, אני פשוט אכתוב לך את זה בוויספר כזה, אתה נחמד. אוקיי, ואם את מנסה לצאת, אני כן תופס אותה, אירן. אז גרגל, גרגל, גרגל גם את הטיפקס. אירן, שמת לב מה עשיתי? שנייה, יש לי פה יותר מדי הסחות דעת, שאני מנסה לעשות משהו. אוקיי, בינתיים הקביש עושה לעצמו הרסג והולך לשם. גדול. שנייה, מה יותר חזק אצלה? כן, דקסטרתי כמובן. כן, אתה פשוט תופס אותה ונסה ככה להשתחל לך מהאחיזה, אבל לא מצליחה. אני אחכה שקארו יעשה את הדאום שלו. דירק, שנייה. ערן, שמת לב מה עשיתי למעלה? לא. קצת מעל דירק. מתחת למה שאתה עשית. אוקיי, מה עשית? בזמן שהיא קיבלה נאום מקיירו, הייתי רוצה להעיף מבט אם יש עליה בכיסים משהו ששווה שלא יהיה עליה. אוקיי. אוקיי. נולה חבר'ה, ככה צוברים ימון. כן. גובה תקרה? אסופית. אני אהיה פה בסטלט, כי הרע שאנחנו עושים למשוך מישהו, אז אם מישהו יבוא אני רוצה להיות בסטלט. אתה עובר עליה... ומסתכל ובוחן את הכיסים, נראה כאילו מת רוקנו אותה כשקלעו אותה.
אבל אבל אתה מוצא בפנים למה זה לא כתוב? אמור לי כתוב, כן. אתה מוצא בפנים חתיכת אור ו וגם משהו שמרגיש כמו איזושהי חתיכת בשר מוזרה ועוד כמה דברים כאלו משונים. האם סיימנו את הנאום שלך, שחר? לא, אני מנסה להגיד לה, אני אומר, תראי, את באת לכאן לחפש אוצרות, אנחנו באנו לכאן לחפש אוצרות, נראה לי יהיה לך קצת יותר מזל אם תצטרפי אלינו ולקבוצה חזקה שלא תגרום לך להיכנס עוד פעם לכלא. נראה לי שגם לך יש כמה כוחות משלך. מה זה העילה הזאת? בליינד סנס. תשנה צבע, תשים איזה אפור בהיר או משהו, אפור כהה. טוב, אז אני חכה רגע, היא מחביאה מאיתנו משהו, היא גם טיפה מפחדת מאיתנו. לא, פתאום, הכל בסדר. אתה לא מפחד מאיתנו? למה שהיא תפחד? אתם לא נותנים לאסירה שהייתה תלויה בבית סוהר לצאת בכלל. אתה הכביש, שקט. אתה הכביש, כן. ברגע שדירק אומר את זה, היא אומרת לך, לא, למה שלי לפחד? אתם באתם להציל אותי, לא? לא, אני בעיקרון אסביר לך למה אני באתי. אני באתי בשביל הכהנת של האלפים שנמצאים למטה, נמצאים פה, אוקיי? לדון איתה. לא הייתה לך עילה נגד טייפס, הייתי מקיש אותך הגדולה. נכון. אוקיי. דירק. אני מבקש, תן לי לנהל את המסע ומתן, זה מחסום את הלדים. כשאתה יודע שהיא משקרת לנו באיזשהו פרק, ומסתירה מידע. כן, אני יודע את זה. למה? למה? כי האינסייט שלי פעל ואני יודע את זה. אוקיי, זה למה. אוקיי, אז אתם תיתנו ללכת? נתנו, האמת תספרי לנו את האמת? כן, בטח, היא עושה ככה פוף, מממלת כמה מילים, נעלמת מאיפה שהיא נמצאת. זה קאונטר ספל. ואוקיי, גלגל כאן, תעשה פשוט קאונטר ספל מיידי. רגע, ספלס, בלה בלה בלה, בוא אני אזרוק לך את הקאונטר ספל. לא, אז אתה פשוט עושה את זה. כן. אוקיי, היא תעשה לך קאונטר ספל, הקאונטר ספל. מה? היא לא יכולה לעשות קאונטר ספל. בטח שאפשר, יש לה ריאקשן. אבל זה מטופש לגמרי לעשות גם ספל וגם קאונטר ספל. לא, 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 זה לא תקין מבחינת החוק של הלבל ספל. אז ברגע שאתה פשוט ככה, היא מנסה להגיד משהו, והיא ככה נעטפת בענן חלקיקים כסופים, ואז קיירו ממלמל משהו בחזרה, וזה פשוט ככה מתנדף. זה פשוט ככה את היד ככה. אהה. רואית החדרה בתוך החדר, היא לא תוכל לעשות את זה. ואז היא עושה תנועה עם היד החופשית שלה ונעלמת. אני לא, אין לי זמן בזמן הזה לגרור אותה חזרה לחדר, ערן? לא, זה היא עושה מיד. היא עושה מיד. אתה יכול מה? היא נעלמת. אני יכול לראות לכיוון של איפה שהיא הייתה. כאילו, אני רציתי להגיד גם, כאילו, שאם אני רואה שהיא מתחילה להיעלם, אני... היא פשוט לך, היא נעלמת וגלגלו הזמן. האם אני עדיין מרגיש אותה ביד שלי בגרפל? כן. אוקיי. לפחות אני יכול להגיד לי רק שאיתי נראית. וואו. כולנו גלגלנו טוב. כן, אבל... אל תשכח שאתה ראית את דירק מחזיק אותה, היא בין... חוץ מה. סליחה. וכן, היא גם צועקת, הם פה, הם פה. אוקיי, נייס. אוקיי. אוי, גרמה לי לבזבז ספל, אני מקווה שזה עכשיו. אני מתכן איזה משהו שכדאי לעצור ולחכות איתו לפעם הבאה. אוקיי.
אוקיי, תור לאו. אוקיי, לאו, נסה לחתוך אותה. בחיסרון עדיין. סורי. סבבה. ואז הוא ינסה לתת לאגרוף. וואו, לא. ושוב אגרוף. דאם. משהו פגע? אתה הרגשת שכולם פגעו במשהו. אוקיי, אז אני רוצה לעשות סטאנינג סטרייק. אוקיי. It is stunned. מה קורה לקונסטריישן שלה? זו שאלה טובה. היא חטפה שלוש מכות, בואו נבדוק את זה. והיא לא אליי שלי. והיא גם המומה. זה עובד רק על אלייז? כן, לשלוח לך את הטקסט. לא, אני מסתכל עליו עכשיו. והיא גם בסטנד, אז אני... הרוב הטקשן. Friendly creatures, אוקיי. כן, אבל היא... מתי עשית את הסטנד נסטרק? על ההתחלה? כן. כאילו הגיונית שאני כאילו מנסה לעשות תוך כדי שכאילו... אבל סטאנינג סטרייק... שלא פגעתי בה. סטאנינג סטרייק לא משפיע על קונסנטריישן. לא, נכון. לא, אבל מה עם הסטאנד קונדישן? שנייה. סטאנינג סטרייק. בלה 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 בלה. אימפוזז. או בי סטאנד. למה הוא לא מציג לי את זה? בוא נפתח את ה... בוא נפתח את הקומפניום. ונכתוב stunned condition, stunned. Stunned creature is incapacitated, can't move, can't speak only falteringly, automatically fails strength and dexterity saving throws. Incapacitated, מספיק. Attack rolls against creatures have advantage. Incapacitated, מספיק בשביל לבטל. Incapacitated רק אומר that can't take actions or reactions. אבל תסתכל בקונסנטריישן, you lose concentration of spell if you are incapacitated or die, or if you die. קונסנטריישן. לכל הרוחות, למה זה לא מופיע ישירות בקומפדיום? זה צ'אפטר 10 בספל קאסטינג, אם אתה מחפש. לא, אני לא מחפש לפי זה. קונסנטריישן. So I'm taking damage being incapacitated. כן, אז incapacitated הצליח. She loses concentration on the spell. ו... אז זה לא משנה, כי היא פשוט נהיית נראית שוב. היי! עכשיו מעניין... אז כאילו שאר ההתקפות כאילו ביתרון, אבל אם פגעתי בכולם אז כאילו... כן, פגעת בכולם. ניקח, כן. צל. זהו. יש לי שאלה. אז תשאל. כל מה שמעניין אותי בתור הזה זה לדאוג שהיא לא תוכל להטיל קסמים אחר כך, ולכן מה שאני מתכוון לעשות זה לשלוף בול ברינגס, לדחוף לה לפה ולהחזיק את הפה של הסגור איתם. האם אתה תרצה שאני אטיל התקפה? What? זה גג. זה גג. הוא עושה לה גג. חוסב לה את הפה. אתה צריך מעל שבעה גולות, כי מתחת לזה זה סוגרה ל... לרבות גמגום, איך תרצה שיעשה את זה? היא גם ככה סטנד כרגע. כן, היא סטנד. היא סטנד וגרפלד, לא רק סטנד. חכה, שיגיע תורי גם תהיה פויזנד, אבל... אתה כנראה תהרוג אותה, אנחנו רוצים אותה בחיים כי היא מקום מידע. אני לא רגע, אנחנו רוצים להרוג אותה. אתה רוצה להרוג את מקור המידע היחיד שיש לנו? כן, אני רוצה להרוג את מקור המידע. מה שאני עושה זה אני דוחף לגולות לפה וסותם לה את הפה. היא סטנד, זה לא קשה, זה פשוט הפעולה שלך. אוקיי, בסדר. אז אני ממשיך להחזיק את הפה של הסיבוב. אוקיי. זה התור שלי. תור קיירו. מגניב, אז היא סטנד. זה אומר שזה השלב המושלם, לראות שני אנריץ' בלאס לפנים שלה בי. אחלה! בעבודה! אחלה! לשמור עליה בחיים! קדימה! אלדריץ' בלאס! קדימה! אוקיי, יאללה, בוא נעשה את זה. יש מאוד שתיקשה.
17, סבבה, 23, סבבה. היא נכנסת בצד. וכן. לא, היא גרפל. כן, נכנסת בצד. היא גרפל. למען אמת, כן, היא מעיפה, הוא מעיף אותה מהגרפל שלך. מה? למה אתה הורס לי את הגרפל? אני אגיד שזה לא גורם נזק, אבל שניכם עפים אחורה. כן, זה אלדריש בלאסט פורס דאמג' עם רפלינג. זה קורה את האחיזה שלך. סיימת? כן. שחר הולך על הדרך, זורק ביתה לכיוון השכיב של קיירו, מתקדם קדימה, וקושר לה את הידיים בחבל. אז תגלגל לנו סטרייק? לא, זה... לא. הוא קושר את הידיים שלה בחבל. הוא אפילו לא קרוב אליי. עברתי לידך. הוא עושה כזה בעיטה על הדרך. מה אתה רוצה שנגלגל משהו לקשור את הידיים בחבל? כן, גלגל אתלטיקס. אוקיי, זה אדוונטג' טוב? לא, אני חושב שזה אדוונטג'. אני לא יודע, גם ככה הגלגול הראשון הוא 22. סבבה, נזכור את זה. עוד משהו? לא. אני אעביר עליה את האנטר סמארט למקרה שהיא תבוא. לא? אוקיי. עוד משהו? לא, סיימתי. ואני אומר... קיירו, אל תהרוג אותה. אתם שומעים את הדלת משמאלכם כזה... ואז היא נפתחת. היא נהיית כאילו, כשהיא פותחת נהיה כאילו, אף אחד לא עמד מאחוריה כדי לפתוח אותה, אבל מאחוריה יש הכבישים וכמה אלפים אפלים שאני חושב שאתה יכול לראות. אני רואה את כל מי שנמצא שם. ומאחוריהם עוד אלף אפל שככה, שעושה מין כזה ככה עם היד שלו. ועושה כזה ככה עם היד שלו. ואתם שומעים, אתם שומעים קול מבפנים עדין, לא נורא חזק, ופשוט ככה אומר בנעימות שעושה לכם צמרמורת בגב. או, כמה נחמד, אורחים. עוד מטעמים לכבישים. תרגו את כולם. בינתיים אנחנו הורדנו את כולכם. ואני חושב שזה דווקא זמן טוב לסיים ולהמשיך בפעם הבאה. טוב. מקווה שנשאר עם הסירה בסוף. אגב, תראו מה עשיתם. ניסיתם להשאיר אותו בחיים ועכשיו... איזו סירה? הסירה, הוא החלט שהוא רוצה סירות. עם הסירה, the boat, the large, אתה לא רואה שאפשר לשוט עליה בנהר, יש לה קרח, קריאת המים, משתמשת באש מאחורה בתור מטר, זו סירה. מה? עזוב, הסירה, לא סירה, הסירה. כן, עם א', אתם הפכתם את זה לסירה, הפכתי איך היא יכולה לשם... לא, אתה אמרת סירה. טוב, אני הולך לשמור את הטרן אורדר בצד למקרה ואיכשהו ישכח לי אותו. טוב, רשמתי לעצמי גם שהיא משותקת עד לסוף התור הבא שלי. כן, תזכיר לי זה הפעם הבאה. כן, אני אכתוב לי שהיא קשורה עם DC22 אתלטיק. איך כדאי לסמן את זה שהיא סטנד? פשוט ככה. אני רק אגב אומר לכם קרב, אתם לא תוכלו גם להחזיק אותה וגם להיכנס לקרב. חוץ מזה שלא צריך מידע. מה שאנחנו הולכים ללחם בו בדיוק נמצא בחדר השני. אין כשום... כאילו אין מידע נוסף על המבוא. לא. היא כנראה שוחדת פה, יודעת איפה יש דברים טובים. אולי. טוב, יש לי את... אני אגיד לקרב אחרי שאני כבר מותש. זה לא הבאסה. אבל בסדר. אני לא יודע מה איתך, לי אין רייג'
וויילד שייפ זה השני שלי להיום, אבל יש את כל הלחשים, אז... לי נשאר לחש אחד רמה אחת, לחש... טוב, אני מקווה שקיירו יתחיל להפתית אותם בכדור. אוקיי, אני אעביר אותנו חזרה לסטארטינג פייג'. כדורי אש, עכשיו. עכשיו זה הזמן לכדור אש, חיכית לזה כל כך הרבה זמן. כל כדורי אש. הילינג ספירט ברמה רביעית. הילינג ספירט בצ'וק פוינט מרמה רביעית. אוקיי, אני חושב שבזאת אנחנו נסיים, אנחנו נגיד תודה למי שצפה ולמי שאולי צפה, ואני אסגור את השידור הזה, להתראות לפעם הבאה.